זה נכון. תודה מגי ושרון, אנחנו עם התמונות האלה עוברים, תודה לכם. ותודה לכם שאתם מצטרפים אלינו, אנחנו הפטריוטים, נהיה איתכם מעכשיו עד השעה 11, עם כל הדברים הדרמטיים ששמענו עכשיו ושקרו היום, וחלקם קצת פחות טובים, ובשורות לא טובות שהגיעו במהלך היום הזה מרצועת עזה. נהיה עם הכל, עם כל הפרטים, כל הפרשנויות. בואו נתחיל בבקשה. אוקיי, אז דובר צהל מציג תיעודים דרמטיים של חטופים בעצם בתוך בית החולים, ולא שאני שוב חוזר, זה לא שאנחנו היינו צריכים את התיעודים האלה בשביל להשתכנע שמדובר פה בפראי אדם, כפי שכתוב בתורה, כן, פראים, שזה לא אדם, זה פראים, ושהם מאופיינים כאדם, אבל הם קודם כל פראים. אבל אתם רואים את התמונות בעצמכם שלתוך בית החולים הגיעו האנשים האלה, ודובר צהל אומר שהחיילת מרציאנו נרצחה בבית החולים. אלה הפרטים, הוא אומר אין מחלוקת על הפרטים האלה, זה באופן ודאי. אני רוצה בשלב הזה להגיד תודה לקהל שבא אלינו לאולפן, תודה לכם. ושלום יותם זמרי, שלום איתמר פליישמן, שלום תת-אלוף במילואים אמיר אביבי, שלום ידידיה מאיר, שלום אירית לינור ושלום אלדד יניב. אלה הדברים. אבל לפני שאנחנו פותחים את הכל, כמדי ערב, לצערנו, יש לנו את השמות שאנחנו מצדיעים להם, על האנשים שהקריבו את חייהם בשבילנו בלחימה ברצועת עזה. בואו נראה אותם בבקשה. רב סרן חן יעלום, בן 34 מכפר עזר, קצין בגדוד 8159, חיל התותחנים. סרן במילואים רועי ביבר, בן 28 מצור משה, מפקד צוות ביחידת יעלום. סגן במילואים אדיר פורטוגל, בן 23 ממזכרת בתיה, קצין בגדוד שקט, חטיבת גבעתי. רסם במילואים רני תחן, בן 40 משדה נחמיה, סמבץ בגדוד 8717, חטיבה 261. רסר במילואים יקיר ביטון, בן 34 מירושלים, לוחם בגדוד 8717, חטיבה 261. סמר גל משאלוף, בן 21 ממודיעין, לוחם בגדוד צבר, חטיבת גבעתי. סמל בנימין מאיר ארלי, בן 21, מבית שמש, לוחם בגדוד 101, חטיבת הצנחנים. אגב, בנימין ארלי הוא נער גבעות, הוא נער גבעות, השם ייקום דמו, היה בבנימין, היה רואה הדרים בבנימין, והוא במקור מבית שמש, אבל, ולבד בצפת, אבל היו גם סרטונים שלו שהוא צילם, באתרת, יש סרטון שלו באתרת, שהוא מראה שהערבים מתקרבים שם מהכפר. יהי זכרם ברוך, השם יקום דמם. בואו נתחיל. אוקיי, אז בואו נתחיל עם התיעוד שמראה דובר צהל, ורבותיי, בבקשה תתייחסו לדברים האלה. נתחיל איתך, תת-אלוף אביבי. כן, איך אתה מתרשם מהדברים? כן, קודם כל אני חושב שצהל עשה נכון, שלקח את הזמן לאסוף את כל הפרטים בתוך שיפה שהוא היה צריך כדי להראות לעולם מה באמת הולך שם, על זה שיש שם חטופים, על זה שיש שם מנהרות, על זה שיש שם מפקדות מסודרות של חמאס בתוך הבית חולים הזה. לדעתי היום יום אבל של חלקים מהתקשורת הבינלאומית. למה? שממש, ראיתי את זה בראיונות שהתראיינתי בבי-בי-סי, ממש קיוו לגלות שכל מה שצהל אמר זה לא נכון, ושסתם תקפנו את הבית חולים, אבל עכשיו אנחנו רואים, אי אפשר להתווכח עם העובדות. העובדות חדות וברורות. כן, צהל, דובר צהל, הוא נותן הרבה פעמים לפלסטינים להתבשל בשקר שלהם ברחבי העולם ובתקשורת, לפני שהוא מוציא את האמת. אני בספק גדול אם האמת הזאת לא הייתה להם כבר לפני יומיים. זאת אומרת, אני חושב שהיה לצהל את התמונות האלה, אבל הוא הרבה פעמים נותן לפלסטינים להתבשל עם השקרים שלהם. אני רק רוצה להגיד שני דברים קצרים. אחד,
אפשר להבין מהו מצבו המוסרי של העולם לפי כמות העדויות שצהל צריך להביא. אתה יודע, זה מצחיק, כאילו אנחנו באמת, דובר צהל צריך לחשוף בפני העולם באיזה... תראו, זה לא מה שחשבתם על הפלסטינים. הם לא האומה שמפתחת רק רפואה וחקלאות וזה, הם כאלה. זה קצת מעיד על העולם ואיפה הוא נמצא. ודבר אחד, אתה יודע, אני שומע את כל הדיבורים על הדלק. אני, אין לי בעיה שיבואו יגידו לי, תקשיבו, ארצות הברית מכריחה אותנו. אומרת, אין פצצות בלי דלק. אבל כשאתה מסביר לי שזה כדי למנוע מגפות, עם שזה מה שהוא עושה עם בתי החולים שלו, מגפות לא מעניינות אותו. מגפות זה הדאגה האחרונה שלו. עירית. כן, אני לא חושב שצריך להטריד את עצמנו במה קורה עם התקשורת הבינלאומית, כי התקשורת הבינלאומית, אגב, גם שהביאו לה הוכחות על הטבח עצמו בשבעה באוקטובר, היא מיד אחרי יומיים של הפצצה לדעתי, ולפעמים גם פחות, ישר דיברה על פרופורציות, על תגובה פרופורציונלית, ועל זה ששני הצדדים... יש אגב ארגוני נשים בעולם שעדיין מסרבים לקבל שהיו מקרי אונס שם. זה לא... ארגונים פמיניסטיים. כן, ארגונים פמיניסטיים. בקנדה וראש המרכז להטרדות מיניות באוניברסיטת... לא, דבר פשוט מוטרף. נכון, אז אני אומרת, בשבילם לא צריך את ההוכחות. בשביל מי צריך את ההוכחות האלה? ולהם יש את זה. הממשל האמריקאי יודע מה קורה בשיפה הרבה לפני השבעה באוקטובר, ויודע את זה רישי סונאק, ואני יודעת מי שהיה לפניו, תרזה מיי ובוריס ג'ונסון, ויודע את זה מקרון, ויודע את זה פוטין, כולם יודעים. הקטע הוא שברגע שהעולם מתעקש, התקשורת מתעקשת לשחק את המשחק של אוקיי, הרבצתם להם בחזרה מספיק, וגם אתם יהודים, אז בכלל לא צריך להרביץ לכם, והם מנהיגי העולם. עדיין אנחנו צריכים לשמוע איזו התעקשות שביידן אומר שאנשים שהם מתנגדים אקטיבית לפתרון שתי המדינות, אז ינקטו נגדם סנקציות, זה לא מובן לי. אלדד. טוב, אני חושב שהתקשורת היא כן חשובה, כי למנהיגים הפוליטיים האלה הם לא בהסתדרות הציונית. יש להם מדינות משלהם, ויש להם סביבת התייחסות משלהם, ויש להם בייס משלהם. וזה נכון שיש כל מיני ארגוני נשים שזה פשוט בלתי נתפס. וכל מיני ארגונים פרוגרסיביים שזה בלתי נתפס, וכל מיני קהילות להטאביות שזה בלתי נתפס, שכולם תומכות בחמאס, ואתה אומר, איך זה יכול להיות, איך זה ייתכן, איך אתם לא מבדילים בין אור לחושך. אבל עדיין העולם המרכזי, ארצות הברית ואנגליה וצרפת, גם אם מקרון אומר ככה או אחרת, מאפשרים לישראל מרחב פעולה רחב שלא היה כדוגמתו. ישראל מטפלת בעזה כפי שהיא לא טיפלה בחיים, בשום מלחמה באזורים אזרחיים, וצריך, אם צריך, אם זה חשוב להם, בשביל הבייס שלהם, לתת מרחב הומניטרי כזה או אחר, צריך לענות לדרישה, אני מסכים עם זימרי, לשקף את זה לציבור הישראלי, ולא לאבד את האמון שלו במנהיגות הישראלית. תודה. איתמר, בבקשה. תראה, מה שאני לומד מהסרטונים האלה זה שככל שאנחנו נלחם יותר חזק, ככל שהלוחמים שלנו יתקדמו יותר, ככל שהם יחשפו יותר מקומות, יהיה סיכוי יותר גדול להגיע לחטופים. זה הלקח הכי גדול שלי מהדבר הזה. בטח מתי שנסגור על דרום הרצועה, עכשיו היה להם לברוח קצת מצפון לדרום, או כל מיני דברים כאלה ולזוז. ברגע שאני הכי דרום הרצועה, היה להם הרבה יותר קשה. אני לא יודע מה זה אומר על עסקת חטופים, אני אומר לך שראיתי, הסתכלתי על כל החומרים שדובר צהל עכשיו פרסם, ויש שם עוד איזו תמונה, אני לא יודע אם רוצים להגיד את זה או לא, אז אני לא אגיד, אבל יש שם איזו תמונה שיותר מרומזת על זה שהיה חטופים ישראלים בתוך בית החולים או באזור בית החולים. לא, מה שיצא אתה יכול להגיד, זה מה שדובר צהל הוציא. לא, לא, לא. מה שדובר צהל הוציא. אחר כך, אני רוצה לבדוק קודם, לא רוצה להגיד. אוקיי. בוא נהיה אחראים. אוקיי. ולכן המשימה כרגע היא באמת לא, גם אם יש מום, גם אם מדברים עם ההוא, גם אם מדברים עם הזה, לא להפסיק לרגע את הלחץ, לשנייה אחת, לתקוף יותר חזק. כן, ועל זה, על זה אגב יש דיון בקבינט, ותכף אנחנו גם נראה דברים שאמר גנץ אתמול, שהוא חושב שהעניין של החטופים מקדים את העניין ה... לא, זה לא מה שהוא אמר. כרונולוגית. הוא אמר, תראה, אני יכול להילחם ב... אני יכול להילחם הרבה מאוד שנים בחמאס, אבל לחטופים יש איזה חלון זמן שאחריו אולי יהיה יותר קשה, ויש היגיון בזה. ושוב, נגיע למקום הזה שכל ההחלטות... תראה, העניין של החטופים, אנחנו פה בחלון, לפי הזמן שיש לצהל, של שבועות לכבוש את הרצועה. כן. שבועות, נכון? בשבועות האלה, פחות או יותר, גם תיפטר בעיית החטופים לכאן או לכאן. הלוואי. זה לא שגלעד שליט היה במקום שאנחנו לא נכנסים אליו. זה לא היה. אנחנו הולכים לשלוט, זה לא, זה כמו ביהודה ושומרון. אנחנו נשלוט בעזרת השם בכל השטח, ובעיית החטופים, איכשהו, אני מקווה שלטוב, תיפטר. בוא נסכים שככל שאנחנו נלחץ אותם יותר חזק,
גם הכוח רצון שלהם להחזיק את החטופים האלה בכל מחיר יתגמש. אוקיי, אביבי, אני רוצה להראות לך משהו. אתה יודע מה, אתה תפרשן לנו את מה שאנחנו רואים. תסתכל עוד בשיפה, אלה תמונות משיפה. כן, שדובר צהל מראה לנו את המנהרות שהוא, את הפירים של המנהרות שהוא חשף. צריך להגיד שהפיר הזה הוא בתוך שיפה. הוא בתוך שיפה, כשהגיעו למקום הזה, הדבר הזה היה מכוסה עם פלטת בטון. על הפלטת בטון היה רכב מלא מטענים, נכנס די-ליין, גילח את כל הדבר הזה, זה התפוצץ, בגלל זה שם כזה בור, זה היה בניין, כן? פשוט הבניין נעלם. ועכשיו אנחנו, מה שאנחנו רואים, אנחנו רואים את הרחפן, של יהלום, נכנס לתוך ה... מה זה רחפן? רובוט כזה? רחפן, ממש רחפן. אה, זה רחפן ממש? רחפן. אוקיי. נכנס לתוך הפיר המאוד עמוק הזה, בערך 15 מטרים, ומתחיל לסרוק פנימה. באיזשהו שלב מסיים את הפיר, ואז נכנס לתוך המנהרה עצמה, הנה אנחנו רואים את הפיר מלמטה. כן, מצד ימין למטה אפשר לראות בסרטוט, בנקודה האדומה, איפה הוא נמצא עכשיו. בתחתית הפיר, ותכף הוא ייכנס לתוך המנהרה. כן, ואז הוא יתחיל לסרוק את המנהרה, והוא סרק את המנהרה עד לנקודה שבה... בוא, אתה תלווה אותנו עם המצלמה, הוא הולך עם המצלמה. נכון, כרגע סורק, איך הוא מתקדם. אוקיי, הנה זה פה מתחילה התנועה שלו. הנה, זה ה... ההליכה בתוך המנהרה. זה רחב, זה כאילו פשוט... כן, okay, זה מנהרה רצינית. לא, פשוט הזווית של המצלמה היא לא מכסה את כל הרוחב, אבל זה ענק. מה הרוחב של זה? אני לא יודע להעריך מכאן, אבל תראי, זה נראה כמו... כן, לא, כאילו, בן אדם יכול ללכת שם. כן. בן אדם הולך שם. אמרו גם שיש מנהרות שאפשר היה להסיע בהם כלי רכב. כן, כן. תקשיב, צריך להגיד משהו שהוא ברור לכולנו, אבל צריך להגיד אותו עוד פעם. התרבות הזאת שם, בעזה, היכולת שלה לשכלל כל דבר שהם יכולים לשים עליו את היד. רק רגע, הוא נתקל פה בדלת ברזל עם חרך ירי. עכשיו, זה בעצם חוסם את המשך היכולת שלו לסרוק. ומה הולכים לעשות? מה יש מאחורי הדלת הזאת? זה המשך המנהרה. כן, אבל עוד לא... מכיוון שלא הכנסנו לוחמים לשם נכון לצילום הזה, אז אנחנו עוד לא יודעים מה יש מאחורי הדלת, אבל ברור שמאחורי הדלת כנראה זה כל המתחם... מתחם של החמאס. קודם כל צריך להדביק לו מסטיק על החרך ירי, שהוא לא יוכל לראות, ואז צריך לפוצץ, לא? תראה, אני מניח שבשלב הזה, מי שהיה מאחורי הדלת הזאת כבר יצא ממקום אחר וברח משם, אני לא חושב ש... אני מסתכל על הרחפן שמצלם את זה, והלב יוצא לרחפן, אז לחשוב שחייל נכנס פנימה אחריו... אנחנו חיילים גיבורים, לא אביבי? כן, וואו. אבל השינוי הדרמטי... אלה שזה המקצוע... רגע, אתם יודעים מה, שנייה, לפני שאני ממשיך עם זה, אני רוצה להראות לכם משהו מדהים שקרה היום, אפרופו המנהרות, וזה צילום שחיל האוויר מפוצץ מנהרות, תסתכלו מה קורה, זה בבית חנון. בבית חנון, תסתכלו על התמונות האלה, ואתם רואים שחיל האוויר מכניס, לא, לא זה, את הירי של המנהרות, של המנהרות. תכף תראו את זה. הטילים פוגעים בקרקע, ואז כל האדמה, אתם רואים פשוט הכל רועד, כל העסק. בבקשה, תכף אתם תראו את זה. מתקשר, בבקשה. כן. אביבי, תסביר לנו מה רואים פה. וואו. הוא רואה פה באמת, כנראה שהוא פגע גם באיזשהו חומר נפץ, או משהו שהופעל בפנים. אתה חושב שזה פגע בחומר נפץ? כנראה. תראה, זה כאילו הכל למטה היה מרושת במנהרות לפי ה... זה בטוח מהאוויר? זה הפצצה מהאוויר? זהו, השאלה אם זה... זה נראה שהיזימה היא מלמטה, כן. לא הפצצה מהאוויר. לא, לא, זה יזימה, של כנראה של גדוד הנדסה שהפעיל שם את האמצעים ופוצץ את ה... אה, כן? הבנתי. זה פיצוץ מגיע מהאדמה. טוב, כן, אלדד. אז הכל התפוצץ. איזה שינוי תודעתי אנחנו היינו צריכים לעבור, באיך שאנחנו מתייחסים לאויבים שלנו, כי אנחנו מאוד אוהבים להגיד שאנחנו הצבא הכי מוסרי. כמה סבבים, כמה מבצעים עברנו באזורים האלה של שיפה, בכל המקומות האלה, וידענו שהדברים האלה קיימים, וידענו שהדברים האלה נמצאים, ולא עשינו כלום, ועצמנו עיניים, ואמרנו, נראה מה יהיה, והכל יהיה בסדר, ויצמחו קלניות, והכל יסתדר. ואני מקווה שבעתיד אנחנו לא נצטרך לפעם הבאה לעבור עוד מכה כזאת בשביל להבין
איזה יחס אנחנו... זה לא הולך אחרת. אלדד, זה לא הולך אחרת. אם לא היינו חוצים את המכה הזאת, לא היינו רואים את מה שאנחנו רואים עכשיו. לא היה שום לגיטימציה פנימית, לא הייתה שום לגיטימציה חיצונית. לא הייתה לגיטימציה תודעתית, תודעתית, כן, לעשות את מה שאנחנו עושים, כי מה שאנחנו עושים זה דבר מאוד מאוד אגרסיבי, מאוד אלים, מאוד חזק, מאוד קשה, שנדרש מאיתנו כדי להסיר את האיום הזה. זה אני מסכים איתך, אני מקווה שמעתה והלאה לא נצטרך לקבל הפרעות. כמו שזימרי אומר, יש רמות באמצע, אוקיי? אבל בוא נשים את זה שנייה בצד. אם אתה מחליט שאתה לא יכול כי אין לגיטימציה ואין דברים כאלה, ההערכות שלך בהגנה חייבת לצאת מנקודת הנחה שהנאצים האלה בכל רגע באים לשחוט את התינוקות שלך. למה אני מתכוון? זה מה שהתחלתי להגיד קודם. זה לא חידוש מבחינתנו, לראות שהם לא בוחלים בכלום. האנשים המופרעים האלה, הרי לא היה דבר שנפל להם לידיים, כבר עשרות שנים, והם לא חשבו איך אני הורג עם זה יהודים. נתנו להם צינורות כדי שיהיה חקלאות טובה בעזה, הפכו את זה לרקטות. שיגרו עפיפונים עם חומרי נפץ, שיגרו בלונים עם חומרי נפץ, לקחו מחולה שהייתה אמורה להגיע לנמל אשדוד כדי להביא להם אספקה, אוקיי? עשו בדופן כפולה, יצאו ורצחו 12 ישראלים. רצחו יהודים במיטות, רצחו יהודים בבתי קפה, הטביעו אותם, זרקו אותם. ולכן אני יכול לקבל את מה שאתה אומר. הליקוי שלנו היה בזה שאנחנו טעינו לחשוב שאם נעשה פעולה אחרת, חוץ מלעמוד הכי חזק על המשמר ולהרתיע אותם, יכולה להיות תוצאה אחרת חוץ מיהודים הרוגים, זה חייב להשתנות. ותוצאת הביניים, זאת אומרת, את הביניים של זה אפשר לראות ביהודה ושומרון. הרי ביהודה ושומרון, אם אתה מנסה לשפוט את הפעילות של צה"ל לפני השביעי באוקטובר, לעכשיו, גם עכשיו לא נכנסים עם טנקים ליהודה ושומרון, תופסים את אבו מאזן וצרים עליו באיפה שצריך. לא עושים את זה, לא עושים את כיבוש עזה ביהודה ושומרון. אבל אתה רואה פעילות אחרת, זה, בעיניי לא מספיקה, דני, אבל אתה רואה, אתה רואה מחבלים, אבל זמרי, הסיפור ביהודה ושומרון עוד לא נגמר. אתה יודע שכל השנים בוויכוחים שהיו לי עם שמאלנים, והם היו סופרים לי כמה הרוגים היו מעזה, הייתי אומר להם, חכו, הסיפור לא נגמר. אז גם לגבי יהודה ושומרון, אני אומר, הסיפור לא נגמר. הוא לא התחיל, אנחנו עדיין בשלב הכפית והים. אבל עדיין, כשאתה רוצה לראות את השלבים בדרך, תבין כמה עוד לא יצאנו לדרך לפני השביעי באוקטובר ביהודה ושומרון, לא בעזה. גם מה שהם אמרו לך, שקר מוחלט, כי אנחנו עשינו בדיקה על כמות האזרחים שנהרגו מקום המדינה ועד אוסלו, ומאוסלו, לפני המלחמה הזאת, פי שבע יותר נפגעי פעולות איבה, הרוגים ופצועים, מאוסלו ועד לפני. עכשיו אני לא רוצה אפילו אני לא רוצה לחשוב מה היו המספרים. פי שבע? שאף אחד לא יבלבל את המוח, האוסלו הזה... הם דווקא אוהבים את הגרפים האלה, אני רוצה להזכיר לך... אוסלו חירב את הביטחון של מדינת ישראל, וכל מי שאומר אחרת לא אומר כלום. תביא מחר את הנתונים, אני רוצה לראות. אני רק אזכיר לו שהם מאוד אוהבים את הגרפים האלה בנוגע להתנתקות, שגם הגרף הזה... לא, זה בדיוק... אגב, לא הנתונים, אני ממליץ לכולכם, אם אתם ממש חייבים להתעסק בפוליטיקה, סליחה, אירית, זו המלצה, מה זה חשובה? אם אתם ממש בוער לכם להתעסק בפוליטיקה ומי אשם ומי לא, לכו תקראו משהו. אני ממליץ באמת לכולכם לקחת את הספר מלכודת אוסלו. אני חושב שאנחנו צריכים להביא אותו גם לדבר כאן, את אבל בלומברג. הסופר. אבל בלומברג. תקשיב, אני קורא את הספר הזה ואני מחזיק מעצמי בן אדם שהכיר את אוסלו וקרא, וזה, אני יושב ככה מול הספר. סרט אימה. אתה לא מאמין למה קרה שם. אתן לך דוגמה הכי קטנה. ערפאת חותם על הסכם בקהיר, יומיים אחרי החתימה, הוא הולך לנאום ואומר שזה הסכם חודייביה. כלומר, אנחנו עובדים על היהודים כדי שבסוף נוכל להרוג אותם, וממשלת ישראל מתרצת למה הוא לא התכוון. בקיצור, לכו תקראו את הספר הזה כדי להבין מה קרה פה, וגם... גם התקשורת הישראלית לא אהבה לפרסם. נכון. ואז גם לא פרסמו את זה. היה בני בגין שהיה הולך וזה, רץ עם זה וזה, ואז היו בוטים אותם מכל המדרגות. אגב, גם כשדברים על התקשורת הבינלאומית, זה התקשורת שלנו. אם זה לא מסתדר בתפיסת העולם, אז זה לא נכנס. יש עוד דברים, גם לפני שאתה מחליט אם לעשות מבצע כזה גדול, אנחנו, ישראל כמדינה, זה לא רק הקונספציה, וברור גם שפליישמן טועה, אבל באמת, אפשר היה לעשות כל מיני דברים שהם לא אלימים. למשל, כל מיני קונספציות שאנחנו הכנסנו וגם בנינו אותם בתור איזה כאלה ששוחרי שלום, שמה שחסר להם כסף, עשינו את זה מקרים סוציאליים, שאתה יכול לפתור בעזרת עבודה סוציאלית, כסף סוציאלי מקטר, עבודה סוציאלית בזה, ויש דברים שהיינו יכולים לעשות. אגב, אחד מהם ניסינו לעשות, וזה רפורמה משפטית,
וגם את זה אפשר היה לעשות בגלל המעורבות של, של בגץ בנוהלי הלחימה של צהל, ולאיזה מרחק מהגדר אפשר להתקרב עם התא הזאתי, ולאלה ארגוני קצה במימון זר שעוינים את הציונות ואת ישראל, יש זכות עמידה בבגץ. אם אתם חוזרים כבר לאוסלו, אז עוד דבר שרואים בספר הזה, וראינו במציאות במשך 30 שנה, ואני חושב שזה לפחות דבר טוב שקרה בשמחת תורה, זה היחס למתנגדים לכל התהליכים המופקרים האלה. כי באותו זמן שערפאת כבר יומיים אחרי זה אומר, ברור לאיזה כיוון הוא הולך, מאז ועד לשמחת תורה, היחס אלינו, לכל מי שהזהיר מהמהלכים המופקרים, היה כאל אויב השלום. ויש שם ברור. כל מיני מכתמים כל כך יפים ורומנטיים כאלה, של שמעון פרס, אנשי האתמול מול אנשי המחר, וכל מיני דברים כאלה. העניין הזה נגמר, אני מניח. אני לא בטוח, אני לא בטוח. כי בדיוק כמו שזלזלו באנשי הימין לפני אוסלו, ורבין אמר, סיפורי הבלעות של הליכוד, הבטיחו לנו קטיושות מעזה, לא תהיה קטיושה מעזה, ופחדני השלום, וכמו שזלזלו בתושבי גוש קטיף כשהם הזהירו מההתנתקות, ואריק שרון אמר, אשקלון לא תהפוך לקו חזית, לא אשקלון ולא מקורות אחרים, מקומות אחרים. וכמו שזלזלו בתצפית עניות עכשיו לפני שמחת תורה, ואמרו להם, אתם תיכנסו לכלא, אם תמשיכו לנגלג לנו עם השטויות, לתצפיתניות. וכמו שזלזלו בכל מתנגדי הקונספירציה, ואמרו שזה משיחיים, וקיצוניים, והזויים, וכל הדבר הזה, הקונספציה, וכל הדבר הזה, אותו דבר עכשיו, הם מזלזלים בזה שמתנגדים להכניס את הרשות הפלסטינית לרצועת עזה, ובהקמת מדינה פלסטינית בלב יהודה ושומרון, בלב הארץ. זה בדיוק אותו דבר, ואיך אומרים? על גופתנו המתה. כי... אני אגיד לך, בוא נקווה. זה עוד לא נקווה, אבל תראה, בסוף, אתה יודע, אני חוזר לכל מיני דיונים, בסוף תמיד היה יתרון אחד לאנשי מחנה אוסלו על אנשי מתנגדי אוסלו, או מה היה היתרון? הייתה את השאלה. אז מה הפתרון שלך? אתה זוכר את השאלה הזאת? כן. לנו יש פתרון, לנו יש פתרון. אז מה הפתרון שלך? ותמיד מישהו שמתנגד, לא תמיד, אבל הרבה היו מרכינים ראש, למה? כי לפעמים נורא קשה להודות שיש דברים שאין להם פתרון, אין להם פתרון מוחלט. השלום הוא פתרון מוחלט. אם אני רק אתן את זה, רק אתן את זה, רק אבטר על זה, יש פתרון מוחלט, ניצחת אותי. אבל אתה יודע, אנשים צריכים ללכת בגאווה במדינה ולהגיד, חברים, אין לנו פתרון לברבריות האלימה של הפלסטינים. אנחנו צריכים להילחם בזה קשה, לעמוד על המשמר כל הזמן, לשים את הכוחות חזקים, לסכל טרור. פתרון כמו שלך מושלם, מודה, אין לי. זה אולי היתרון שלך באקדמיה, בלכתוב, במציאות, רק אי ההבנה שאין פתרון. רק שכחת דבר אחד שתמיד היו אומרים, זמרי. שנייה, אביבי, שכחת דבר אחד שתמיד היו אומרים. כולם יודעים איך זה ייגמר. כן. לצערנו ראינו איך זה ייגמר. אף אחד לא ידע איך זה. אז אני חייב להגיד שאני... סליחה, רק הערה קטנה, גם נהיה, לא נעים להגיד, כיבוש. אתה לא יכול להגיד, אם אומרים לך מה הפתרון, אז... כיבוש. לא, זה דווקא תמיד טענתי שאין מספיק כיבוש ממש. נכון. כן, אביבי. אבל אני רוצה להגיד שאני התמודדתי עם זה. בספר שלי אני מתאר 4 פתרונות. 4, לא 1, 4. פתרונות שונים, שדרך אגב מקובלים כולם בעולם המערבי, ולא סותרים את כל העקרונות שאנחנו מצפים שיהיה, התיישבות, גבולות בטוחים, הכל. למה? כי העולם הביטחוני הוא מאוד מאוד קשיח. לעומת זאת, העולם המדיני הוא אין סוף גמישות. גם סן מרינו היא מדינה, גם הוותיקן היא מדינה. מדינות יש מכל מיני סוגים. אביבי, אם אתה תמשיך ככה, בסוף אני אקרא את הספר שלך. השינוי המאוד יסודי של הרבה מאוד אנשים ששאפו לשלום, קיוו לשלום, העלימו עין כשקרו כל מיני דברים שהסבירו להם שכנראה אי אפשר לעשות שלום ואי אפשר לעשות הסדר, שאנשים היום רוצים ביטחון, הם לא רוצים שלום. הם רוצים ביטחון, זה מה שהרבה אנשים שואפים אליו. אלדד, אתה כל ערב אומר את זה, ואני כל ערב מפקפק בזה, ואני רואה את הטרללת, ואני רואה שהים אותו ים, הים אותו ים, והערבים אותם ערבים, והשמאל אותו שמאל. ינון, אתה יכול להימשך לקצוות, זה בסדר גמור, אתה הרבה בטוויטר, אתה רואה את זה באולפנים, זה בסדר גמור. אלה באמת אנשי האתמול. אני חושב שרוב האנשים, בטח אנשים צעירים, כמו בגילאים של הילדים שלי, שלא חוו מלחמות בימי חייהם, ולא חוו את החוויה הזאת בימי חייהם,
אני חושב שהאנשים האלה מייחלים ליום שהביטחון יחזור לישראל, שהריבונות תחזור לדרום, שהריבונות תחזור לצפון. זה האזורים שהם טיילו בהם, זה האזורים שהם היו בהם. הם לא שואפים לעשות שלום עם האנשים האלה, הם לא חושבים שאפשר לעשות עם שלום, והם לא רוצים יותר לתת להם בחיים את האחריות על הביטחון. אלדד, רגע, אם הוא ממשיך להגיד, אם אתה תמשיך להגיד שכל כך הרבה אנשים התפכחו, אני אלך איתך בטקטיקה ההיא, שמות. זה כבר הרבה. תן לי שמות של אנשים שהתפקחו. זה כבר הרבה, זה בקילוגרמים. כן, בסדר. זה שמות של אנשים שלא התפקחו. בואו נדבר על העניין של החטופים. יש עכשיו דיבור שמתקרבים עוד פעם לעסקה. יש דיבורים, בואו תראו למשל את שגריר ישראל בארצות הברית, מייק הרצוג, מה הוא אומר? We are hopeful that we can get a significant number of hostages freed in the coming days. I don't want to go into the details of these talks. They are obviously very sensitive. The less we go into the details, the better the chances of such a deal. But they are very serious efforts, and I'm hopeful that we can have a deal in the coming days. אוקיי, אז זה מהצד הישראלי, ורק להשלים את התמונה, בואו נראה את הצד הקטרי. מה הוא אומר, בבקשה? The deal is going through ups and down from time to time throughout the last few weeks, but I think that you know, I'm now more confident that we are close enough to reach to a deal that can bring the people safely back to their homes, whether they are the hostages on Hamas side or whatever the exchange that will happen will take place from the Israeli side. טוב, תראו, יש הרבה ברבורים באולפנים על העניין הזה, אף אחד לא יודע בדיוק מה. בכלל, אני לא אוהב את הדיבורים האלה. זה לא שאני לא מתקשר למקורות ושואל אותם ועושה את עבודתי העיתונאית, כן, עבודתי העיתונאית, כדי לתת אינפורמציה. אבל אני לא אוהב את הברברת הזאת, זה דברים צריכים להיות מסווגים, לא צריך לדבר על זה יותר מדי, לא מה הפרטים, לא לחשוף, ואני מקווה שאנשים שחושפים את הפרטים יודעים למה הם עושים את זה ומה הם נותנים, לגמור את הסיפור הזה בכך, אוקיי? מדילמות העיתונאי, שכבר לא עיתונאי, כן, בבקשה. אני לא חושב שהם יודעים, אני חושב שהם עוד לא ירד להם האסימון ולא השתנה להם הראש. סינואר משחק בנו, בדיוק כמו שהוא שחק עם הסרטונים האלה, בתחילת המלחמה, והייתה החלטה שערוץ 14 הוביל אותה, וכל התקשורת נסחפה להחלטה הנכונה לא לשדר אותם. צריך להפסיק לשדר את מה שהחמאס מפיץ. הרי כל ההתפתחות היום עיקרה שסינואר, אחרי שהוא אמר שהוא לא מדבר יותר עם אף אחד, אם נכנסים לשיפה, הוא הועיל בטובו לחזור ולדבר. אז ישר לפי החליל שלו. עכשיו, תזכרו שכל פעם שאתם עושים את זה, אתם מורטים את הלבבות של כל המשפחות. תניחו לזה, תשימו את זה בצד, תנו למנהיגים לטפל בזה. אנחנו חייבים לבטוח בהם. אין לנו ברירה אחרת, כי אנחנו לא מכירים את הפרטים, ותפסיקו לתת לסינואר שחק לנו בראש. אני חושבת שצריך, זה לא יקרה כמובן, כל דיבור בתוך ישראל על חטופים, על עסקאות, וזה רק פוגע בסיכויים להחזיר כמה שיותר מהר פנימה, וזה באמת, זאת שיטת ההתעללות אפקטיבית מאוד, וגם אגב צבאית, מבחינה צבאית, שפגעה בישראל לאורך כל השנים, שחמאס מנהל נגדנו. והדיבורים פה בתוך ישראל ובאולפנים על עסקה כזאת או עסקה כזאת או בזה, בעיניי זה... אגב, ראיתי שנתניהו, נדמה לי שמיכאל שמש פרסם את זה, מישהו ראה שנתניהו זוהם על הצנזורה, ואומר שהיא פוגעת בביטחון המדינה בדברים שהיא מאשרת. היא רכה מדי, בימי מלחמה. ראית את זה? כן. שהוא רוצה להחמיר מאוד את החוקים של הצנזורה. ואני תומך בזה, צודק במאה אחוז. מספיק עם הברברת והקשקשת וכל כל הדיבורים האלה, אין לי... זה מעצבן אותי, כן, אביבי. סליחה, את רוצה... אני רוצה לחזק מה שהיית אומרת. אני חושב שהחמאס, גם חיזבאללה וגם החמאס, הם מקווים להפריד בינינו. הם יודעים שהדבר היחידי שכרגע יוצר הפגנות, איזשהו שיח, איזשהו כעס, זה עניין החטופים. אם הם ייתנו לנו את החטופים, לא יהיה לנו על מה לריב. אז אני לא יודע איזה מוטיבציה אמיתית יש לו... לוותר על החטופים, אלא אם כן בשבילו כמה ימים של הפסקת אש זה משהו
מאוד מאוד משמעותי מסיבות מבצעיות כאלה ואחרות, שכמובן יסכנו את החיילים שלנו. אז אני קצת סקפטי, למרות שאין לי מושג, אני חייב לומר, אין לי מושג מה הולך בשיחות האלה עם קטר ו... ומצרים וכל זה. אני רק לוגית מנסה לחשוב מה באמת הנכס הכי גדול של, של חמאס. הנכס הכי גדול שלו זה הריבים סביב החטופים, אז חייבים להפסיק עם זה. אם יש איזשהו סיכוי שזה לא יהיה נכס, ואז הוא יגיד, טוב, שווה לי לוותר עליהם מסיבות אחרות, זה שפשוט אף אחד לא יריב על זה ולא יעשו הפגנות, ולא ידע. זה לא רק זה, אביבי, עם שליט, גלעד שליט, זה לא יצר קרע בעם, הוויכוח על עסקת שליט. יצר. לא, אבל זה אז היה ש... לא, זה הייתה אג'נדה אחת שהשתלטה על הכל, אסור היה להגיד מילה, לא. אבל האג'נדה וזה וש... זה כל פעם אותו דבר, זה כל פעם אותו אירוע. אבל זה אותו דבר, ובאמת, זה דבר שהוא באמת, הוא פוגע בנפש יהודי, אבל כל הדיונים הפנים-ישראלים בדבר הזה מסכנים בסופו של דבר את ביטחון ישראל, ועכשיו זה נכון שאיתמר אמר, המדינה באמת לא נתה במחויבות שלה להגן על אזרחים. זה לא, זה לא סיפור של תליז וגרוע. נו, בסדר, אז עכשיו אתה לוחץ, אז אתה לוחץ את המדינה, אז אתה מחליש את העמדה שלה. אבל אתה מסכן מאוד את, אנחנו רואים מה התוצאות של כניעה ל... כן, תראו, אבל רגע, צריך להגיד פה. וגם מבחינה אסטרטגית, אם אנחנו רוצים, ואנחנו רוצים לשחרר כמה שיותר חטופים, הקטע שבו אנחנו מדסקסים עסקאות, שאף אחד בכלל לא יודע אם קיימות, עם הפסיכופטים האלה, שהם רוצים גם לנצל את זה בשביל לריב ומדון, וגם בשביל לסכן אותנו צבאית ולענות אותנו. תראי, אסטרטגית, א', צריך להפסיק לדבר, טוב, עוד שנייה נגיד את זה. אסטרטגית, תראי, ברור לכל בר דעת, שאחד מהיעדים האסטרטגיים של החמאס, זה שנושא החטופים יעשה פה איזשהו בלגן כל הזמן, את רואה גם את הפעילות שלהם, ואחד התפקידים שלנו במלחמה זה לשלול מהם את היכולת האסטרטגית, וזה באמת תלוי באחריות שלנו כתקשורת, אני מדבר קודם עלינו, וגם על כלי תקשורת האחרים, לא לדבר. על מה לא לדבר? לא לדבר על עסקה. א', כי אנחנו לא יודעים, מישהו אומר לכם שיודע בוודאות הוא משקר, ב', כי זה לא מקדם שום דבר, וג', כי זה מסע ומתן רגיש מול פסיכופטים, חולי נפש, אתה רוצה את הקלפים הכי קרוב לחזה. אז על עסקה אני חושב שזה ממש לא נכון לדבר. על מה כן צריך לדבר? על חטופים. ולמה? כי אנחנו לא בסיטואציה רגילה. יש שם תינוקות, יש שם אנשים, יש שם אישה שילדה וכולי. כן, אבל מה זה מעלה ומוריד? אתה מתמודד מול פראים. אתה מתמודד מול פראים. ברור, ברור. זה שיש תינוקות, זה לא מעלה ומוריד כשאתה מתמודד מול פראים. שנייה, רגע. לכן עשיתי את ההפרדה בין דיבור על עסקה לדיבור על חטופים. והדיבור על חטופים, אני אומר, אנחנו צריכים קצת לגלות קצת חמלה על עצמנו, הוא כמעט בלתי נמנע. הכאב, ההלם, הבלתי נתפס מה קרה שם, והחובה שלנו, כמה שלא מדברים על עסקה, לא לשכוח אותם לשנייה אחת. בסדר, אתה יודע מה זה מוח שליט על הלב? מה זה? מוח שליט על הלב? אז אני אומר, בוא ניתן קצת גם ללב, כן. אבל אני אומר שאם אתה רוצה להחזיר אותם, אז מוח שליט על הלב. ועם לא. כל הכאב לב, עם כל הכאב לב, אתה צריך לדעת להתמודד עם פירי אדם, לדעת להתמודד איתם בצורה... אם השיח ביני לבינך הוא שיח שאומר, אבל נחזיר 50 וניתן להם סולר ולא ניתן להם סולר, וזה פסול בעיניי, אוקיי? אם אני בא ואני אומר לך, תראה עם מה אנחנו מתמודדים פה, תראה את האסון הגדול שקרה לנו, לא לשכוח את הילדים של משפחת ביבאס ומשפחת מונדר והדברים האלה. אני מסכים איתך שזה מתח קשה, כמעט בלתי נסבל, אבל בעיניים שלי גם כל הזמן החטופים צריכים להיות נגד העיניים שלנו. אני בעיניי, לתוכנית הזאת תמיד יש את שני הצדדים של התקליט. אם תרצה, המוח כאילו והלב. הלב זה הרבה פעמים לתוכנית הזאת כשמגיע אבא של חטוף, או אמא של חטוף, או אח של חטוף ומדבר. את החלק הזה הייתי רוצה להשאיר בתוכנית הזאת. ברור. את החלק ברור. לא, אני אומר. אז אני אומר. אבל זה מגיע מהאדם, מגיע מהאמפתיה, מגיע מהמקום שהוא מדבר. את החלק הזה שאנחנו עושים כל הזמן, ובמהלך הדבר הזה אנחנו גם מתלוננים על למה אנחנו עושים את זה, אפשר פשוט לוותר עליו. אוקיי, טוב. גבירותיי ורבותיי, החותים. החותים חטפו ספינה. שיש לה איזה בבעלות חלקית של ישראלי, של אונגר. דובר צהל צייץ אירוע חטיפת ספינת המסע על ידי החות'ים סמוך לתימן בדרום הים האדום, הוא אירוע חמור מאוד ברמה העולמית. מדובר בספינה שיצאה מטורקיה בדרכה להודו עם צוות אזרחי בינלאומי, ללא ישראלים, לא מדובר בספינה ישראלית. זה מה שכותב דובר צהל ומשרד ראש הממשלה. אם אנו מגנים בתוקף את ההתקפה האיראנית נגד ספינה בינלאומית, האונייה בבעלות חברה בריטית המופעלת על ידי חברה יפנית, נחטפה בהכוונה איראנית על ידי מיליציית החות'ים בתימן. על סיפונה של האונייה 25 אנשי צוות מלאומים שונים, בהם אוקראינים, בולגרים, פיליפינים ומקסיקנים. בספינה לא נכחו ישראלים.
זהו מעשה טרור איראני נוסף אשר מבטא קפיצת מדרגה בתוקפנות של איראן כנגד אזרחי העולם החופשי, ומייצר משמעויות בינלאומיות לגבי ביטחון נתיבי השייט העולמיים. כן, אביבי. או כל תוקפים את איראן, לא תחותים, אומרים לעולם זה האיראנים. האיראנים עושים את זה, לאיראנים יש אסטרטגיה מאוד רחבה של השתלטות על המיצרים. על הורמוז, על באב אל מנדב, איפה שתימן נמצאת, ודרך אגב, העיסוק האובססיבי שלהם גם במרוקו, כולל חימוש פוליסריו, כולל אימון אלג'יריה, כולל ניסיון החדרת שיעה לתוך מרוקו, הם רוצים להשתלט על גיברלטר. ככה הם חושבים, ככה רחב הם חושבים, והם מראים לנו מה קורה שמדינה טרוריסטית כזאת משפיעה על השייט העולמי. עכשיו, אני רוצה להזכיר לכולם, 99% ממה שמגיע למדינת ישראל מגיע דרך הים. אם הם יאיימו על חופש השייט של ספינות ישראליות, או ספינות שלתוכן צריכות להביא סחורה לישראל, אנחנו יצאנו פעמיים למלחמה על זה שסגרו לנו מיצרים, ב-56 וב-67, על מיצרי טיראן. הנושא של חופש שייט ימי הוא קריטי, ונצטרך לעקוב, לראות אם הם מתכוונים לרור. אגב, לא, יש פה משמעות לדבר הזה. במפרץ הפרסי היה פעם שהאיראנים החליטו שהם סוגרים את מיצרי הורמוז, והאמריקאים הגיעו לספינות מלחמה, פתחו את זה בערך תוך 5 שעות, אבל צריך להגיד פה משהו, תראה, יגיע הזמן, אני לא יודע איך, אני לא יודע מתי, אני לא יודע אם זה אפשרי. הזמן שאנחנו מתעסקים עם העיראקים שיורים עלינו, והתימנים שיורים עלינו, ומגבול סוריה, ומגבול לבנון, ומגבול עזה. יש גבול כמה תוכל להמשיך להיאבק עם הזרועות, כשהאיתולות יושבות בכיף באיראן, אף אחד לא פוגע בהם, אין עליהם שום איום. כרגע, מתישהו זה יצטרך להגיע. כרגע המקום היחיד בו תוקפים את איראן זה בהודעות דובר צה"ל ובמילים. ואם המלחמה הזאת ייגמר, שאיראן היא המדינה היחידה באזור בערך, שלא נגע בה שום דבר, אז איראן ניצחה. אבל זה בדיוק מה שהפנטגון מותח ביקורת ביומיים האחרונים על נשיא ארצות הברית. הוא מותח עליו ביקורת שנשיא ארצות הברית לא מגיב במתקפה על אינטרסים איראנים באופן ישיר. לא רק זה, גם שחררו שם איזה כמה מיליארדים וכל מיני סיפורים. זה יקרה. גבירותיי ורבותיי, תרשו לי לעבור בבקשה לאייטם הבא, תודה. ראיס ביידן. أدعوكم بكل صفاتكم الرسمية والإنسانية بأن توقفوا هذه الكارثة الإنسانية. لابد من وقف هذه الحرب فورا. טוב, אבו מאזן, קורא להפסקת האש, ובסדר, נו, אוסטיגר תמייסת. אני רוצה לראות לכם משהו שקרה היום. תראה לי את הכותרת של ג'וש בריינר בארץ. עיתון הארץ עשה הערכה במערכת הביטחון, בחמאס לא ידעו מראש על פסטיבל נובה וזיהו אותו מהאוויר. זה אגב בניגוד לדברים שנאמרו קודם. בתחקיר המשטרה נמצא כי בחמאס תכננו להגיע לקיבוץ רעים ולקיבוצים נוספים, וגילו על המסיבה בזמן אמת. עוד עולה ממנו כי מסוק צבאי שירה לעבר מחבלים פגע ככל הנראה בכמה חוגגים. עכשיו, כמה דברים קרו פה מהאירוע הזה. דבר ראשון, צריך להבין שהמסיבה הזאת שתפרו שם 364 אנשים, 364 אנשים, תחשבו איזה מספר מטורף במסיבה הזאת שנרצחו, כן? זה מספר כאילו כמעט כמו ימות השנה מלבד אחד, וזה עיכב אותם, את הרבה חוליות שלהם, אני מניח, מלהתקדם ליעדים שהם תכננו הרבה יותר עמוק בתוך ישראל. זה אספקט אחד של הדיווח הזה. הדבר השני, של הירי הזה מהמסוק, שפגע גם בחוגגים מהמסיבה, זה יצר הד בעולם הערבי. הרשות הפלסטינית ישר אימצה את הדבר הזה, והכחישה שחמאס ביצע את הטבח במסיבת הטבע, וטענה זה הפצצה ישראלית. במסמך רשמי שהפיצו לגורמים בעולם, טענו הפלסטינים כי מסוקים ישראלים הם אלה שירו והביאו למותם של כל המבילים בפסטיבל נובה. משרד החוץ הפלסטיני הסתמך על דיווח בארץ, ולפיו נבדק כי מסוק ישראלי פגע בכמה חוגגים. המשטרה הבהירה, וזה עכשיו אנחנו נראה את המשטרה הוציאה הודעה, ושמשטרת ישראל מבהירה כי התחקיר הראשוני התמקד בגבורת השוטרים שפעלו במקום ובתפקוד משטרת ישראל לעצירת הטבח שביצע החמאס. בניגוד לפרסום, תחקיר המשטרה אינו מתייחס לפעילות כוחות צה"ל. הם הכחישו את זה, ובשכך לא נמסרה כל אינדיקציה לפגיעה של אזרחים כתוצאה מפעילות אווירית במקום. דווקא בעת הזו, אומרים במשטרה, אנו קוראים לכלי התקשורת לגלות אחריות בפרסומים ולהתבסס על גורמים רשמיים בלבד. מה שרק לסיום האירוע הזה, אני רוצה להראות לכם את הדברים של ראש הממשלה נתניהו באירוע הזה שכבר הפך להיות בינלאומי. בבקשה. משרד החוץ הפלסטיני פרסם היום הודעה מזעזעת.
הוא הכחיש שהחמאס הוא זה שביצע את הטבח הנורא במסיבה ברעים, ותפעל את זה על ישראל. לא די שכבר 44 ימים אבו מאזן מסרב לגנות את הטבח הנורא, כעת אנשיו מכחישים את הטבח הזה והופכים את היוצרות על ישראל. מכחיש השואה אבו מאזן מכחיש כעת גם את הטבח של חמאס דאעש. ובכן, אני רוצה להיות ברור. ביום אחרי שנחסל את החמאס, לא נאפשר שמי שינהל את הממשל האזרחי בעזה יכחיש טרור, יתמוך בטרור, ישלם לטרור, ויחנך את ילדיו לטרור ולחיסולה של מדינת ישראל. את זה לא נאפשר. טוב, כך ראש הממשלה. אגב, יאיר לפיד גיבה אותו בעניין הזה, וכבר אני נותן לך זימרי, מצטרף לגינוי הנחרץ של ראש הממשלה נתניהו להודעה המתועבת והשקרית של משרד החוץ הפלסטיני. מי שמכחיש את הטבח הופך את עצמו לשותף לפשע הנורא ביותר נגד העם היהודי מאז השואה. ונשאלת השאלה, מה קרה בין ההצעה של יאיר לפיד לפני מספר ימים להעניק את עזה לאחר המבצע לרשות הפלסטינית, לבין עכשיו, אימור שלי סקר, ולכן אני מציע שבמקום להתייחס לדברים של יאיר לפיד, פשוט נשיג כבר, אתה עיתונאי, נכון? אמרת את זה. בוא נשיג את הסוקר. לא, אני אמרתי שאני לא עיתונאי. אמרת שאתה עיתונאי, עבודתי העיתונאית. אז במסגרת עבודתך העיתונאית, פשוט תשיג את הסוקר של יאיר לפיד, ונדע מה הוא יכתוב מחר. ודבר נוסף, פיגוע הסברתי חמור של עיתון הארץ, שרץ לפרסם איזה... לא, פה אני לא מקבל את זה. אני אגיד לך למה לא. תראה, אם זה פייק, אז זה פיגוע. אם זה פייק, זה פיגוע. אם זה לא נכון. שנייה, לא, שנייה, שתן לי רק להגיד. אם זה נכון, שמסוקים ירו, ובטעות גם פגעו במה שיכול לקרות, ואף אחד לא כיוון על ישראלים, אז זה אינפורמציה שעיתונאי... אתה בשעת מלחמה. אתה בשעת מלחמה, ובשעת מלחמה יש אחריות. עכשיו יכול להיות שקרה אירוע פה, או קרה אירוע שם. אתה לא רץ לפרסם כשתעשייה שלמה של שקרים, לא שעיתון הארץ הוא לא חלק מתעשיית השקרים הזאת, ולכן זה, אבל תעשייה שלמה של שקרים שוחטת את ישראל בעולם, אז תגיע עם משהו בדוק ולא משהו שהמשטרה אחרי זה מכחישה שהיא לא הוציאה את הדבר הזה. עירית. אני רוצה לתמוך ביותם נגדך. כן. נגיד שזה נכון, אנחנו יודעים שבקרבות ובמלחמה יש נפגעים, גם ירידות דו-צדדית. מישהו ידע שם, הצליחה שאני מסנגל על הארץ, זה לא אופייני לי, ממש לא אופייני לי. אבל מישהו ידע שזה ייצור איזה משהו, שהרשות הפלסטינית... נו, באמת, כנון. כן, כן. קודם כל, זה בשני הפרוגעים, זה לא נהיה אירוע בתקשורת הפלסטינית וחלק מהתעמולה שלהם. זה מסוג הדברים שבאמת פוגעים ומדחדכים את הזה, למה זה דחוף? מה החשיבות העיתונאית בלפרסם מידע שהייתה גם אולי איזה אי-דיוק מבצעי בדבר הזה? איזה... ואחרי זה, אם אתה באמת בעיתון הארץ, העיתון שבאמת תורח, באמת כל כך חשוב, העיתון הישראלי המשפיע ביותר בחול, אתה אמור להיות מספיק אינטליגנטי בשביל לדעת איך כל אויבינו יושבים על הדבר הזה ומחודים מזה עלילות דם. עיתון הארץ ידע בדיוק בכל רגע נתון איך ההצבעה, עלילת הסבירות בעולם תזיק למדינת ישראל באוקלהומה, בהיווה ובסינסינטי. הוא ידע גם כשעמיחי אליהו אמר, לא אמר משהו על פצצת אטום, הוא ידע מיד איך האירוע הזה הוא פיגוע הסברתי מטורף בכל העולם. אז אתה רוצה להגיד לי שלא ידע שידיעה כזאת זה מיד הכלי נשק הכי גדול של האויבים שלנו? שיד. ניצחוני בניי, ניצחוני בניי, כן, בבקשה. אני אגיד שני דברים. קודם כל, הגיע הזמן שהעמדה הישראלית תהיה ברורה, לא רק מה שראש הממשלה אומר, אלא גם מה שלפיד אומר, וגם גנץ צריך להגיד אותו דבר. הרשות הפלסטינית תומכת במעשה החמאס בשבעה באוקטובר. לכן היא משתפת איתו פעולה, היא זרוע דיפלומטית שלו, והיא לא יכולה לשבת בעזה אף פעם. לגבי עיתון הארץ. אוקיי. במלחמה הזאת פורסמו שלושה פייקים חמורים. הרי מה המשטרה אומרת? המשטרה אומרת לגבי עיתון הארץ, היא אומרת, אין לנו שום דוח... לא, אם זה פייק זה חמור מאוד, זה בלי קשר. לא, אבל עיתון הארץ מפרסם שהוא מסתמך על דוח של המשטרה. המשטרה אומרת, אין שום דוח כזה, כי אין לנו דרך לבדוק מה המסוקים עשו. זה תחקיר של צה"ל. הפייק של אוהד חמו לגבי הבית חולים, הפייק של סמדר פרי לגבי המודיעין המצרי, והפייק הזה של עיתון הארץ, זה שלושה פייקים שעיתונאים ניסו להראות שגם במלחמה הם יותר עיתונאים מישראלים, וחבל. אוקיי, טוב, אני עוצר את הדיון הזה פה. אני רוצה להגיד לכם שאחרי הפרסומות הולך להיות פה חבר הכנסת ישראל אייכלר, ששובר שתיקה של שנים בתקשורת הכללית, כן, שלא בתקשורת החרדית. שתיקה של שנים הוא ישבור פה, ואנחנו נשאל אותו את כל השאלות הקלות והקלות מאוד. תודה. Mm-hmm.
אוקיי, תודה שאתם איתנו, אנחנו הפטריוטים, אנחנו נהיה איתכם עד 11 כמדי ערב, ועכשיו אני רוצה להגיד שלום וערב טוב לחבר הכנסת ישראל אייכלר, שלום. תודה שאתה מגיע לפטריוטים. תודה רבה. ראיתי טלוויזיה שכתוב בעזרת השם, יחד ננצח, אמרתי אני פה. כן, אתה שובר פה שתיקה של הרבה מאוד זמן, שלא התראיינת בתקשורת, מה שנקרא החילונית, למרות שאנחנו לא בדיוק תקשורת חילונית פה, אם יורשה לי להגיד. מה קרה? מה... לא החרמתי אף פעם, אבל אני בא למקום שרוצים לשמוע מה אני אומר, ולא כנאשם שצריך להגיד לשופט טיעונים לעונש, להצדיק את עצמי. אז אמרתי, מויכל טויבס, אני לא בא למקום שאני צריך להתנצל על משהו. פה אני מרגיש בעזרת השם, שזה יהיה בסדר. אוקיי, אז בוא נתחיל במחמאות, כי אתה בלי הרבה רעש ובלי הרבה צלצולים, ובטח בלי פרגון מהתקשורת החילונית, כמו שאומרים, העברת שלושה חוקים מאוד מאוד משמעותיים. אחד בזמנו לגבי נכי צה"ל, ששנים... תיקנת פה עוול של שנים, ותכף תגיד לנו כמה מילים עליו. אחד, כבר עכשיו, על ההכרה בחטופים כנפגעי פעולות איבה, תתייק אותי אם צריך, והשלישי, העלאת שכר המילואימניקים. שאגב, ששניים מהם זה לגבי חיילי צה"ל, ותכף נדבר על כל הסיפור, איך אתה רואה את האירוע הזה של חרדים בצה"ל. כן. קודם כל, אני רוצה לומר, מהשם יצדיק גבר כולנו. כשאני קיבלתי את הוועדה, ועדת העבודה והרווחה, חשבתי שאני אעסוק רק בנושאי רווחה, סוציאלי ודברים כאלה. מה שקרה, הגיעו ארגון נכי צה"ל ושר הביטחון, אמרו לי שכבר עשור ויותר לא מסתדרים עם החוק של הפיצויים והזכויות של נכי צה"ל, ומסיבות שונות ומגוונות. ואמרתי, אם אף אחד לא יאכל, גם אני לא אוכל, אבל בעזרת השם ממש, הגענו למצב שהעברנו את כל החוק פה אחד, בהצבעה פה אחד, כי היו המון המון ארגונים ואחרים, והיה שם בעיה גדולה מאוד, וזה קרה בקיץ. היום אני רואה מה זה נקרא תרופה קדמה למכה, כי עכשיו היה הנושא של הפוסט-טראומטים, זה היה אחת הבעיות הקשות של החוק, ועכשיו לצערנו הגדול יש ציבור גדול מאוד של פוסט-טראומטים שהצטרפו, ועל ידי המסגרת הזאת שעשינו בחקיקה הזאת, יהיה אפשר בעזרת השם לקלוט את כל האלה שזקוקים לכך. זה הדבר הגדול מאוד. לגבי החטופים, אותו סיפור, נוצר מצב, נמצאים משפחות, 240 משפחות, אנשים נמצאים בשבי, ומה עושים עם המשפחות? אז באה הממשלה ורצתה לתת משהו פה, משהו שם, ואני הבנתי, גם אופיר כץ, יושב ראש הקואליציה יחד איתי, ויושב ראש הכנסת, הבינו שפה צריך לעשות משהו, מעשה שהמשפחות האלה לא יהיו בכלל בשאלה כלכלית בכלל. לא זו בלבד, אלא לתת להם מעטפת, מענק של 90 אלף שקל לכל שלושה חודשים, זה 30 אלף שקל לחודש, שיהיו פנויים למאבק לשחרור החטופים בארץ ובעולם. זה מענק... אז זה... כל משפחה של חטוף מקבלת 90 אלף שקל כל שלושה חודשים. כן. חוץ מה-13 אלף שקל או 10 אלף שקל שהם מקבלים קבוע כל חודש, כן. זה יהיה לשנתיים, כדי שהם יוכלו להתרכז בדבר הזה. גם זה עבר פה אחד. גם זה לא היה פשוט. תוך שבועיים. תוך שבועיים עשינו את זה. הממשלה רצתה לעשות ממשלתי, זה לא היה כל כך פשוט, זה עבר. ושבוע שעבר סיפרו לנו שהחיילים שחיים ממשכורת של... השכר הנמוך ביותר, מקבלים 215 שקל ליום. המילואימניקים. המילואימניקים. אז משרד האוצר הסכים להעלות את זה לחודש הקרוב ל-300. אנחנו הצלחנו בוועדה לעשות את זה לעד סוף השנה ל-300, ואז אם בעזרת השם המלחמה תיגמר, זה משהו אחר, ואם לא, אז זה יימשך הלאה. תסביר לי את האירוע, איך אתה פתאום מחובר לכל האירוע של חיילים ומילואימניקים ונכי צה"ל וכל הדבר הזה, ואיך אתה מתייחס בתוך, במסגרת הזאת, לעניין של הגיוס חרדים עכשיו לצבא? הנושא של חרדים זה נושא אחר. קודם כל אנחנו, עת צרה היא ליעקב וממנה יבשע, זה חודש של אבל על הנרצחים וההרוגים, השם יקום דמם, ואנחנו מאחלים במקום ינחם את כל האבלים, בתוך שער אבלי ציון וירושלים. שנית, אנחנו בחודש של תפילה. תפילה לרפואת הפצועים. אתה יודע שיש כמה מאות פצועים, ויש פצועי נפש גם פוסט-טראומטיים. אז גם עליהם וגם על החטופים, שהקדוש ברוך הוא יוציא מצרה לרווחה
משעבוד לגאולה, כך שכל הנושאים שאני אדבר עליהם, הם לא רלוונטיים לעכשיו, יש לי הרבה מה לדבר, אם תרצה תזמין אותי לאחרי. אז אתה אומר, אני מטפל בנושאים האלה כי הם צריכים טיפול, אבל בכל זאת בעניין עכשיו שאנחנו רואים התקרבות ישראליזציה וציוניזציה בקרב המגזר החרדי, ורצון של צעירים חרדים להתגייס, לא רק רצון, גם גיוס של חרדים, איך אתה רואה את זה? אני רואה משהו אחר, אני רואה שהצבא, שבשעתו אופר וינטר כתב מילה אחת בעזרת השם ואיזו תפילה ומה ששילם על כך, והיום כל הסרטונים שאנחנו מקבלים מכל החיילים בשטח, כולם הפכו, אם לא לחרדים, לחרדלים או לדתיים, ושואגים שמע ישראל, השם אלוקינו, השם אחד, השם מלך, השם מלאך, קידוש השם כזה גדול מאוד, זו המהפכה האמיתית, לא ישראליזציה, אלא יהודיזציה. לא לחינם יש עיתונים שמקוננים על זה. איך אתה? אז אתה ודאי... מעולה. אז אתה רואה את הצבא הזה, אתה ודאי מעודד את אותם צעירים חרדים שבחרו בשלב הזה, ואולי גם בהמשך, להצטרף לצבא ולהתגייס. אני רוצה לומר לך, אלה שלא לומדים תורה כל השנים, ואם אני רוצה לחזור דור אחד אחורה, ידידיה יודע את זה, אבא שלי, כשהוא היה צעיר חרדי, הוא יצא לכל העבודות האלה, בכל המלחמות, הוא היה מאלה שפינו פצועים, כולל בששת הימים, עד לבנון הראשונה, ופינוי חללים. זה היה העיסוק שלו, ולא הוא וכל הקבוצה שלו. כך שזה לא תופעה חדשה, הציבור החרדי הוא ציבור שרוצה... לא, אבל הייתה התרחקות. הייתה התרחקות ועכשיו יש התקרבות. כשיש ניסיון לעשות כפייה אנטי-דתית, בוודאי שאנשים מסתכלים. אז מה קרה? אז מה, איך אתה מסביר את האירוע עכשיו? עכשיו אין שום כפייה. יש אנשים שרוצים לעזור ולסייע. היה לי דיון גם על העמותות, לסייע לעמותות שעוסקות בסיוע, מה שנקרא מגזר השלישי. מתברר שרוב העמותות במגזר השלישי של מתנדבים זה דתיים וחרדים ומסורתיים. לכן הנושא הוא לא התרומה לחברה ולדברים האלה אף פעם לא חסרה בציבור החרדי ואף פעם לא תחסר. זה הנושא של אלה שרוצים להעביר את הציבור החרדי לחינוך מחדש, שזאת הייתה המטרה הראשונית של אלה שדיברו על הגיוס, זה לא יהיה. ומה לגבי חוק הגיוס? אז זה לא רלוונטי עכשיו, כשהמלחמה תיגמר וכל החטופים יחזרו הביתה וכולם יחזרו הביתה בשלום, אנחנו נשב ונדון על הדבר הזה כמו שסיכמנו, כמו שרצינו. תגיד, חבר הכנסת אייכלר, הרב אייכלר, איפה אלוקים היה בשבעה בשמחת תורה? השם היה, הווה ויהיה בכל רגע נתון ובכל מצב, והתבררו פה שני דברים. א', שומר ישראל, שמו שרית ישראל ואל יאבד ישראל. דבר שני, אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. אי אפשר להגיד שהשומרים לא שקדו, אבל הייתה סנברים נוראיים, כך שמי ששואל איפה הוא היה, איפה הוא לא היה. זו לא שאלה בכלל. השאלה היא מה אנחנו צריכים ללמוד ומה אנחנו צריכים לעשות. אנחנו צריכים להרבות בחסד, להרבות באמונה, להרבות בקירוב היהודים, להחזיר אותם. עטרה ליושנה, ומה שאנחנו עכשיו רואים, את ההתחזקות, אני רוצה לספר סיפור קצר מאוד. איש חבר'ה קדישה בא אליי ואמר לי, אתה לא תאמין מה שראיתי, ראיתי כבר דברים בחיים. הוא הגיע לקבור מישהו בקיבוץ חילוני בעוטף, והמשפחה אמרה לו, תנאי, אין שום טקס דתי, שום סממן דתי, אנחנו חילונים, ואתה... בבקשה, נכבד את רצונכם. לפני הקבורה, בא הבן ואומר, אבא, אני רוצה לבקש ממך סליחה. זה טבעי שאנשים רוצים לבקש סליחה על משהו שכואב להם במשך השנים. אני יודע שאתה חיית כחילוני, ואתה לא היית רוצה שאני אעשה מה שאני הולך לעשות עכשיו. אני לא יכול לקבור אותך בלי להגיד את הקדיש היהודי. הוא אמר, ביקש סידור ואמר, התגדל והתקדש מאיר הבא. הוא אומר, כולנו בכינו, כולל לך אנשי חבר קדישי. שהוא זכה לקבור את אביו עם קדיש. דבר ראשון אחרי זה, אני רוצה לשמוע את התשובה שלך לאיפה הקדוש ברוך הוא היה בשבעה באוקטובר, אבל נעזוב את זה שנייה. תראה, אני מאוד מכבד את מה שאתה אומר, הרב, ודברים עם המון אמת, אבל אתה מדבר פה כל הזמן על איזושהי התקרבות שעשה הצד השני, להגיד את הקדיש וכל הדברים שאנחנו רואים בצבא כרגע, והדברים האלה. אני רוצה להבין ממך, אחרי האסון הגדול שקרה, אחרי שברור שאנחנו חייבים להיות על המשמר כל הזמן, כל הזמן, איפה אתה, כאיש ציבור חרדי, כמוביל ציבור, כבן אדם שעושה הרבה דברים בכנסת, איפה אתם מוכנים להתקרב לחברה שלנו, זאת אומרת, לחברה שמשרתת בצבא, וזו הכוונה שלי, מהכיוון שלכם? איפה אתם מוכנים להקל על הליכה בצבא? איפה אתם מבינים שאנחנו צריכים אתכם? אנחנו צריכים אתכם כלוחמים וכאנשים שנמצאים בצבא, ושוק התעסוקה נדבר עליו אחרי המלחמה. אבל מה קווי הנסיגה שלכם? כי בסוף אתה יודע, יש פה
כרגע, מאות אלפי אנשים שרובם המכריע, כמעט הכולל, הם לא מהציבור שלך, שפשוט קמו והלכו לחרף את נפשם למען המדינה. יש לי הרבה שיח עם שרי ביטחון קודמים בקשר לנושא של צבא מקצועי וכל הסיפורים וכל הדברים האלה שפותרים את כל הבעיות האלה. גם גנץ בעצמו כבר דיבר שהשירות למדינה צריך להיות הרבה יותר רחב מאשר ספציפית כולם באותה מסגרת. ולכן, בעזרת השם, כאשר המלחמה תיגמר, תזמינו אותי, אני אפרט לכם את כל את הרעיון שלי. כן, הרב אייכלר, יש עוד משהו. אני חושבת שאחד הדברים שהתגלו בשבעה באוקטובר, זה שיישובים צריכים לעמוד על נפשם ולהיות חמושים וערוכים למתקפות. הציבור החרדי, נעזב רגע את השירות בצבא, הוא נמצא מאחור בעניין הזה. נגיד יישובים כמו ביתר עילית, גם יכול להיות ששכונות בירושלים. האם יש איזו מחשבה, שוב נעזוב את הצבא, שאתם צריכים להיות יותר חמושים ויותר קרבים בחיים הזה, בשביל להגן על עצמכם ועל הקהילות שלכם? קודם כל, העניין שמה שנקרא אצלנו השתדלות, אז בוודאי, בוודאי בדבר הזה עוסקים, מדברים, ויהיו דברים, אבל העיקר מה שאנחנו מאמינים, שככל שאנחנו נקרב יותר את עם ישראל, שיהיו כולם מאוחדים סביב היהדות שלמענה הקיימת פה מדינה... ברור, לא. אני שואלת, אבל חוץ מהיהדות, אני מדברת גם על הסייפה. אז יהיה לנו פחות, יהיה לנו יותר קל בעזרת השם לחיות בארץ הזאת. ולגבי הדברים הספציפיים, המעשיים, אנחנו נדבר על זה. השאלה, ברור שנדבר על זה אחרי המלחמה, זה גם... אתה רוצה לשאול כמה אברכים מסתובבים עם נשק בשבת בבתי כנסת? יש. אני רוצה לשאול שאלה אחרת. לא, לארגן כיתות כוננות ליישובים חרדיים, לשכונות חרדיות. אני רוצה לשאול שאלה אחרת. אתה צודק בזה שהייתה שנאת חרדים ורדיפת חרדים, ואתם הייתם במגננה, אני מבין את זה. אבל האם שעת הרצון הגדולה הזאת, איך אתה אומר, רואים את זה בסרטונים, רבו בשישה באוקטובר, אם תהיה הפרדה, לא תהיה הפרדה, בשמחת תורה, הלכו עם זה עד בית המשפט העליון, עד הסוף הלכו עם זה. אני לא חושב שהלכו עם זה עכשיו, וביום כיפור הבא, אנשים עוד יהיו עם נשק, ואתה תראה תפילה המונית בדיזינגוף, תהיה תפילה ענקית. האם שעת הרצון הזאת של הרבה מאוד ציבורים שהתפקחו וחידדו את הזהות היהודית שלהם, ואנחנו נראה את זה עוד כשהחיילים יחזרו, כשהחצי מיליון האלה יחזרו הביתה, האם שעת הרצון הזאת היא גם אצל ההנהגה החרדית שמבינה שצריך פתרונות חדשים? קודם כל, שעת הרצון בציבור החרדי לגבי לעזור להנהגה, לכל יהודי... להנהגה. בוודאי, בעיקר להנהגה. ואחר כך הציבור, לעזור לכל יהודי באשר הוא יהודי, ולא להסתכל מה הוא היה ומה הוא עכשיו, ובכל הסיוע, בתי חולים, אני הסתובבתי, ראיתי, אני עצמי הלכתי לבתי המלון מלא מתנדבים, רובם חרדים ודתיים לאומיים. אני חייב לומר את זה. יש פקידי רווחה ופקידים שאני ממונה עליהם, ואני מכבד את מה שהם עושים, אבל את ההתנדבות עושה הציבור הזה, והוא באמת מנצל את שעת הרצון הזאת, כדי להיטיב ולשנות את כל המהלך שהיה בחצי שנה שלפני שמחת תורה. כולל פתרונות חדשים אחרי המלחמה? לא לחזור לחוקי הגיוס האלה? לא מדבר עכשיו על חקיקה, אני מדבר על אנשים שעושים, שנמצאים בבתי המלון, עוזרים לאנשים לסכים בבתי חולים. בואו נתקדם, ידידיה, בבקשה. בדברים מעשיים. ידידיה. אולי זאת שאלה קצת פנימית, אבל היא ממש מסקרנת אותי. התפרסמו תמונות, זה היה רגע לפני המלחמה, מאוד מרגשות של חסידי בלז, שהם לא חסידי בלז ולא חסידים. הם יושבים בטיש יחד עם כולם. ואז הייתה איזו שמועה, אני לא יודע, כאילו, באמת אני רוצה לשאול אותך כגורם רשמי, הבכיר ביותר הפוליטי של החסידות, שהרבי מבלז הקים ארגון לחסידי בלז שעזבו את הדרך והם חלק מה... יש מושג זכור אהבת קדומים. הרבי מבלז רצה, וזה כבר בוצע, שגם אנשים שעזבו יזכרו אהבת קדומים. וגם הם צריכים להרגיש בבית, גם הם צריכים להרגיש שהם לא זרוקים ולא מנודים. ולא רק בבלז, כבר היום בהרבה מקומות. אנחנו מבינים שכולם היו בניי, וצריך לדאוג לכולם, כן. יפה מאוד. זמרי.
כן, תראה, יש איזו תחושה בדו-שיח איתך, שאתה מאוד מגן על הציבור החרדי, ואנחנו שואלים... לא, הפאנל הזה, אני חושב, ברובו הגדול... שיח אוהבים. כן, מאוד מאוד אוהב את הציבור החרדי. אבל יש דווקא בהנהגה החרדית דברים שפעמים אני לא מצליח להבין. נניח דברים שאתה לעתים אמרת על הציונות אפילו, אמרת על איך הקדוש ברוך הוא הציל אותנו מהתבוללות המשטר הציונות. תגיד, שאתה רואה את כל התקופה הזאת, אתה רואה את המתנדבים בזק, אתה רואה את בבתי החולים, אתה רואה את הערבות ההדדית, ארגון נחץ. אין לך תחושה שגם הציבור שלך וגם אתה חלק מאותה ציונות אמיתית ישראלית? אגב, גם האנטישמיות היא אנטי-ציונות. עכשיו מציגים אותה ככה. אתה שאלת אותי על ציונות, וידידיה יודע שאני טוען כבר הרבה שנים שאנחנו הציונים. לי יש נכד בן ציון. אני רוצה לדעת כמה אנשים ישראלים יש להם נכד בשם בן ציון. אנחנו הציונים, אבא שלי תמיד אומר... יש ישראלים שלאבא שלהם קראו בן ציון. כן, אבל נכדים, נכדים בן ציון יש... איך זה עלה לך? אלה שלא מדברים עליהם. כן, כך שציון וירושלים זה... אנחנו לא פחות מאחרים, וכל הדברים הערכיים האלה, אנחנו לא רק נצטרף, אנחנו הראשונים. ובעזרת השם, גם אלה שבמשך השנים היו זמנים שהתרחקו מהרעיונות האלה, יחזרו. קח בחשבון שהמשפחה שלנו כבר 160 שנה בירושלים. זה לא אנחנו באים לאיזשהו מקום... סבא רבא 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 שלי הגיעו מהונגריה לישראל, לארץ ישראל ומפולניה לפני 160 שנה. באיזה שנה? תרלב, נדמה לי. תרלב, תרלב זה מובן. לסיום. צריך לדעת שיש הרבה גוונים, אגב. לא סתם הרב אייכלר, ידידיה יודע, ידידיה יודע. סליחה שאני... הכל זה ויכוחים שהיו לנו. שאלה קשה. תן לך טוב. שאלה קשה לסיום. שאלה קשה וכבדה לסיום. האם אתה חושב שיש קשר בין מה שהוזכר פה, מה שקרה פה ביום כיפור, ומה שקרה פה בשמחת תורה? די, נו, שחרר מזה. די, נו, די. שחרר מזה. השאלה על איפה הקדוש ברוך הוא איתך. יש לי תשובה מאוד קלה לזה. בהדי כבשת רחמנה למלאך. אנחנו לא מנהלים את הקדוש את הדברים של הקדוש ברוך הוא, ואנחנו לא פרשנים שלו. אנחנו צריכים לדעת שאנחנו, המעשים שלנו צריכים להיות באופן שכזה, שלא נתבייש אחרי חצי שנה איך התנהגנו ביום כיפור. טוב, השתניתם, פעם הייתם מפרשים את הקדוש ברוך הוא. לא, יש אולי גם היום מי שמפרש. אצלנו בתורת החסידות אנחנו יודעים שאת הקדוש ברוך הוא אנחנו לא מפרשים. אנחנו צריכים לפרש את המעשים שלנו על פי רצונו של הקדוש ברוך הוא. תורת השם תמימה. שיבת נפש. עשה חבר הכנסת הרב ישראל אייכלר. כי כאילו לא נגענו בתחום הזה, אבל סתם, זוכרה לי התבטאות של יאיר לפיד לפני כמה ימים, שאמר, נתניהו ילך ונשב עם החרדים. אתה מניח ששמעתם את זה? אתם מזמינים עכשיו את יאיר לפיד להצטרף לממשלת האחדות, שינהיג ביחד איתכם את המאמץ המלחמתי? למרות שהוא לא הציע אחדות, הוא הציע להעיף את נתניהו. אני שואל אתכם אם אתם קוראים... שאלה מצוינת. איפה יש מצב שתשבו עם לפיד, עם ממשלה אחרת? לא, לא, אני קרא, אני דווקא התכוונתי לממשלה הזאת. אני יודע לאן אתה מכוון. אוקיי. אני כל כך לא בעניינים הפוליטיים, המפלגתיים והקואליציוניים, אני כל כך במאבקים על זה שלא יפלו בין ילד קואליציוני לילד שמגיע לו, או בין יהודי כזה ליהודי הזה, שההרכב הפוליטי מעט מאוד מעניין אותי. אוקיי. אתה שואל בעצם איפה אלוקים היה כשלפיד שינה את הדעה שלו? אני אשאר עם המושג ילד קואליציוני. אני חושב שאפילו הקדוש ברוך הוא לא מפרש את יאיר לפיד. קצת קשה. יש גבולות גם לא אתה. כן. אני מבטיח לכם שאם לא הייתה האווירה הזאת שנהרגו רק ביומיים האחרונים, 13 או יותר חיילים, הייתי הרבה יותר זורם איתכם בעניינים האלה. אני בא באווירה שעכשיו זה לא הזמן לדברים האלה. אני מוכן שתזמין אותי, אני... המלחמה. אוקיי. חבר הכנסת הרב ישראל אייכלר, תודה רבה שבאת לפטריוטים. תודה רבה. תודה. אנחנו עוברים לנושא הבא, והוא אחינו הדרוזים, שמשלמים כמונו את המחירים הכבדים ברצועת עזה, ואת השיח שנוצר בעקבות הדברים האלה. בבקשה. חוק הלאום מעיב על כולנו, אין ספק. אנחנו נלחמים למען המדינה. אני בתפקידי אחרים, אני מייצג את המדינה ומייצג את צה"ל ומשכנע את החבר'ה להתגייס לצה"ל, וכי אנחנו יודעים מה החשיבות של המדינה ואנחנו יודעים שאין לנו ארץ אחרת, והמדינה צריכה להבין את זה. אנחנו צריכים להיות שווים. אני שומע על כל מיני חוקים שרוצים להקים לנו חוק לעדה. אני לא רוצה שום חוק לעדה הדרוזית. אני רוצה להיות כמו כל יהודי. כמו שאני שירתי את הצבא הזה, את המדינה הזאת, אני רוצה ככה שהמדינה תסתכל עלינו. באותה מידה. טוב.
דבר ראשון, היו לא מעט נופלים דרוזים. אפשר לומר הרבה נופלים דרוזים, הרבה יותר מהיחס שלהם היחסי בחברה הישראלית. ואנחנו רואים את ג'מאל עבאס ועדי מליק חרב וסלמן חבקה ואיברהים חרובה, ג'ואד עמר, אלים עבדאללה, יהי זכרם ברוך, השם יקום דמם. והשאלה היא באמת, האם זה מחייב באופן אינטואיטיבי ומיידי שיח על חוק הלאום כפי שנוצר בתקשורת? כי במגזרים אחרים שנופלים, למשל כמו מתנחלים שנופלים, ונופלים המון מתנחלים לצערנו, לא מתחילים ישר בשיח זכויות של מתנחלים. כן? כלומר, לא מתחילים, רגע, הנה, היום נהרג מישהו שהוא נער גבעות מליד עטרת ממאחז, איך אנחנו משפרים את המאחז שלו ומביאים לו חשמל, או מספחים את יהודה ושומרון? כן. שאלה. כן, בבקשה, אירית. כן, זה, אני זוכרת את העניין של חוק הלאום, שזה היה עוד אחד מאותם אילי ניגוח כנגד, אני לא הייתי אומרת אפילו, היו לזה נדמה לי 80 חברי כנסת שהצביעו בעד חוק הלאום, שאומר דבר מאוד פשוט, שישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, וזה חוק שחוקק כדי להוות מחסום בפני פסיקות פרועות ומופקרות של, של בגץ. ואז השתמשו בעניין הזה כדי להגיד, אבל הדרוזים משרתים בצבא, ועשו קמפיין שלהם על זה, כאילו זה חוק גזעני, וכאילו אנחנו מקפחים את הדרוזים. אנחנו לא מקפחים את הדרוזים, מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי, באופן בלעדי. זה לא פוגע בזכויות הדרוזים. הדרוזים שמשרתים בצה"ל הם באמת אזרחים שהם שווי זכויות וגם שווי חובות, כמו שאזרחים צריכים להיות. והקטע שוב למנף את העניין הזה, שגם שעולה דרוזי שלא מדבר על זה, כן, אז שואלים אז אותו על זה, שואלים אותו. האם אתה מרגיש מקופח? נכון, כי השתמשו כן. תמיד בעניין הזה בתור כלי ניגוח פוליטי בשביל לערער את את העניין של היהדות של מדינת ישראל, שהיא מדינת היהודים היחידה ביותר בעולם. ואגב, יש דרוזים, קהילות דרוזים גדולות, מאות אלפים אפילו יותר, בסוריה, בעיראק, הם לא לאום. אז מה הסיפור פה? זה שוב הקטע, אותו סיפור ישן. תראה, אני אשתדל לנסח את זה הכי פחות בוטה שאני יכול. מי ששואל אב שכול, ממיעוט בישראל או לא מיעוט בישראל, שאלה פוליטית, בעוד הוא יושב ואבל על הבן שלו, הוא לא מכוון לשום זכויות של דרוזים, והוא לא אכפת לו מחוק הלאום, הוא רוצה לסכסך ולהגיד לדרוזי, תראה, הילד שלך או הדוד שלך או האח שלך שפך את דמו על מדינה שמקפחת אותך. זה מה שהוא רוצה לעשות, להפריד בין דם לדם, וזה אחד התופעות המגעילות ביותר שראינו במלחמה. אז עכשיו צריך להגיד משהו. מי שאומר צריך לשנות את חוק הלאום בגלל שנפלו לוחמים דרוזים, אומר בעצם, תראו, כל עוד הם לא שפכו את הדם שלהם, אמרנו, יאללה, נקפח אותם, למה לא? עכשיו שהם שפכו את הדם, אין לנו ברירה אלא להסתכל עליהם כאזרחים שווי זכויות. וזה שקר מכוער כמעט כמו המנהג להפריד בין דם לדם. מכיוון שחוק הלאום היה מוצדק, והוא מעולם לא בא לפגוע בדרוזים, והוא גם לא פוגע בדרוזים. עכשיו, בקשר למה שאמר אב השכול הזה הדוד, שראינו עכשיו. הדוד. הדוד השכול, סליחה. שראינו עכשיו, כן? למה הם צריכים חוק מיוחד? אני חושב שזה אמור להעליב חוק מיוחד. אוקיי, שפכתם דם עכשיו. רק נגיד שאנחנו מדברים על החוק המיוחד. חגי, תראה לנו בבקשה את ההצעה של יו"ר הקואליציה אופיר כץ ושר החוץ אלי כהן, בימים הקרובים לקדם את הצעת חוק יסוד העדה הדרוזית, שמטרתה להגן את מעמדה החשוב של העדה הדרוזית במדינת ישראל. כן, אז אני לא רוצה לקבוע מסמרות. אם יבואו הדרוזים, יגידו זה חשוב לנו, זה טוב, אבל אני חשבתי פשוט על סמך מה שאמר הדוד הזה. כשאתה בא למישהו ואומר, בוא, אני אעשה לך חוק מיוחד, אתה בעצם, זה קצת לזלזל בו, זה כמו המנהג הזה שכל פעם שנרצח איזה מתנחל, אז אומרים, יאללה, נבנה עוד 30 בתים. אם צריך להתייחס לדרוזים בצורה מסוימת, וזה לא קורה כיום, לא יודע, כיפוח, או שאין חוק, הדבר הזה צריך לקרות במנותק מזה שהם בני ברית, שבאמת אין מספיק מילה, יש לעם היהודי ולמדינת ישראל חוב אדיר לאנשים האלה שמקריבים את חייהם, בשבילם כמובן גם, אבל גם בשבילנו. ולכן אם יש משהו שנכון לעשות אותו, כמו חוק הלאום, או כמו כל מיני דברים שצריך לפתור לדרוזים, תעשו. ואם לא, זה לא, הם לא שפכו את הדם כדי שנחוקק עליהם חוקים, זה קצת לדעתי מפחית מהם. בסדר, אני טיפונת חולק עליך, אני חושב שהקשר הזה בין מה שעושים אחינו הדרוזים, בצבא, כן, בצבא, במובן הזה, הצבאי,
ההסתערות, הנופלים שלהם, הוא כן משהו שאפשר לעשות קרוב לאיזשהו משהו שלהם. אני רק חושב שחוק יסוד הדרוזים, הוא סתם איזשהו פלסטר. אם מדינת ישראל רוצה לפתור את הבעיות במגזר הדרוזי, אז שתשב עם הנהיגי הדרוזים, בדיוק. תבין בדיוק מה מפריע להם, תבין. ומדינת ישראל, ואני אגיד את זה, צריכה לצאת מגדרה כדי לתת לעדה הדרוזית שהיא מרגישה ככה. אבל לתת לה להבין כמה הברית הזאת חזקה. אבל אני חייב להגיד עוד משהו לגבי חוק הלאום. אני אומר, כל בן אדם שמדבר על חוק הלאום, באמת, קראתם את חוק הלאום? אין... אני סתם, כמה סעיפים, מותר לי, לא ככה בקטנה, ארץ ישראל היא מולדתו ההיסטורית של העם היהודי שבה קמה מדינת ישראל. מדינת ישראל היא מדינת הלאום של העם היהודי שבה הוא מממש את זכותו הטבעית, התרבותית, הדתית, להגדרה עצמית. סמלי המדינה, שם המדינה הוא ישראל. דגל המדינה הוא לבן, שני פסי תכלת סמוך לשולב, הוא מגן דוד תחול. תקשיב, אין חוק יותר... אידיאלי. בייסיק. בייסיק. מי שנלחם... מובן מאליו, לא פוגעני, לא פוגע. מי שרואה בחוק הלאום כמשהו שפוגע בו, אני חושב שהבעיה היא טיפה אצלו, ואני מחבר את זה למה שאמרתי בהתחלה. העדה הדרוזית צריך לצאת מגדרנו כדי להראות... אגב, שנייה, ידידיה, אני רק רוצה לסגור את המעגל. השאלות האלה... הם בעצם הצד השני של כשהעבירו את החוק הלאום, היה אנשים, טוב, עזוב, אני לא אגיד מה אני חושב עליהם, שהלכו לבתי קברות של דרוזים. כן. זה אותו שימוש בדם, רק הפעם בזמן מלחמה. אתה רואה את האנשים שעכשיו מנהלים את הקמפיין הזה תוך כדי מלחמה ומנצלים קצת את השכול הזה, שפחות אכפת להם הנושא של הדרוזים והפגיעה שלהם, ויותר הנושא של הלאום. זו מילה שעושה להם רע בימי מלחמה ושגרה. הלאום, זה מה שמפריע להם. חוק הלאום... אלדד, צריכים לנו את העניין. הוויכוח על הפגנות הלאום, גם יצרו הפגנות ענקיות שהיו בתל אביב על חוק הלאום. זה היה חלק מהבלבול שלנו עד השישה באוקטובר, שאנחנו לא רק מדינה יהודית, אנחנו גם מדינת כל אזרחיה. אני חושב שהוויכוח הזה הוכרע בשבעה באוקטובר בבוקר. אנשים מרגישים שהזהות היהודית שלהם... אנשים התפכחו? כן, גם אני התפכחתי. הזהות שלהם היהודית מאוד מאוד התחזקה. אצלך היא הייתה חזקה, אצלנו הייתה מאוד מאוד חלשה, והיא מאוד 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 התחזקה. לכן אני לא חושב שצריך לגעת בחוק הלאום. Okay. חוק הלאום מגדיר במדויק מהי מדינת ישראל. אבל לגבי הדרוזים, תראו, חלק מהשיחה החדשה, אנחנו צריכים להוכיח פעם אחת, כי הרבה שנים לא הוכחנו את זה, שמי שבוחר בצד של היהודים הוא בר המזל. אתה צודק מאוד. רציתי להגיד את זה לזימרי מקודם. גם ברמה הדקלרטיבית. אתה צודק מאוד. איך זה צריך להיות מנוסח, אני לא יודע. אתה צודק מאוד. אבל הם לא כמו כולם, והם צריכים לקבל... כשאני ראיתי עכשיו, יצא איזה צדלניק, ששלומי אלדר נדמה לי שואל אותו על חיזבאללה, והוא אומר לו, אתם בניתם את נסראללה. אתם בניתם את חיזבאללה, כי איך שאהוד ברק יצא מלבנון בלי הסכם, והפקרתם אותנו, אתם בניתם את חיזבאללה. ואנחנו אנחנו, קשה להגיד את זה, בגדנו בצדל, הפקרנו את צדל, שזה מזעזע מה שעשינו, ככה לא מתנהגת אומה. ככה לא מתנהג עם רציני שמכבד את עצמו. ולדרוזים אנחנו צריכים באמת, כמו שזימרי אמר, לעשות את המקסימום שאנחנו יכולים להתקרב. אבל... לא להתפשר בעניין של הלאום. אבל זה להתקרב, כי מגיע להם. כי הם אזרחים פה במדינה, והם אזרחים יותר משניהם. איך מלוכחים אותם? לא, לא, זה לא קשור. זה לא קשור. איזה עוול נגרם להם? רגע, אני רוצה להגיד לך על השאלה הזאת. לא, לא בחקיקה. אני לא רוצה לתקן עוול. הוא בר מזל. אני לא רוצה לתקן עוול, אפילו מבחינתי, אני רוצה לתת את האקסטרה. נכון, בדיוק. זאת אומרת, זה לא העניין של לקפח אותה. כן. זה העניין, כמו שאלדד אמר, מי שבוחר. בוחר בנו. שלי... אבל אתה לא יכול להתפשר על העניין של חוק הלאום. לא, אמרתי, חוק הלאום הוא לא באירוע. אגב, אני לא מתרשם. אני לא ראיתי אף אחד שאני שאל את השאלה הזאת, שרקדת את הריקוד המכוער הזה, דרך אגב. לא, אני רוצה לדעת פשוט מה אתם מרגישים שהדרוזים, שהם אזרחים פה, ואני חושבת שלא הייתם מדגישים את זה, אלמלא היינו יודעים שאזרחי ישראל הערבים, אז יכול להיות ששם הסידור הוא קצת יכול להיות... זה מחובר לשירות צבאי, כמובן. ברור. נכון. אז אני אומרת, מה הדבר האקסטרה לדרוזים כאזרחי מדינת ישראל שאתם רוצים? בוא נשמע אותה. כאדם שלא חי בחברה הדרוזית, בוא נשמע מה מפריע להם. אני יודעת מה יפה. שהיו טורבים בגולן שהם רצו, שהם אמרו שהם יבאילו את זה. הדיון מאחורינו. בואו נתקדם לנושא הבא, בבקשה. תראה לי את האירוע. הרשות השופטת בהתייחסות חריגה
לטענות שר המשפטים, ויאיר נתניהו חסר שחר. הרשות יצאה נגד שר המשפטים ובנו של ראש הממשלה, שרמזו שבגץ כובל את ידי הלוחמים בהתערבות בהוראות פתיחה באש. ברשות הבהירו עתירה בעניין נדחתה פה אחד בידי בית המשפט העליון. הם הוציאו הודעה שלמה, הרשות השופטת, באופן חריג, בעקבות טענות, לא רואה, תפסיקו כבר עם הערוץ 12, כל הזמן עם יאיר נתניהו, די, די. לא, זה קרה בתוכנית של אראל סגל, מה זה? זה קרה בתוכנית של אראל סגל, זה היה סיפור. מה קרה בתוכנית של אראל סגל? ושם בעצם נטען הסיפור על בגץ ו... יריב לוין, אוקיי. אז הם אומרים, בשנת 2018, בעקבות אירועים אלימים שהתרחשו סמוך לגדר המערכת בגבול רצועת עזה, הוגשה לבגץ עתירה בה ניתן כי מדיניות הפתיחה באש שצהל נוקט וכוללת ירי בחי במקרים מסוימים אינה חוקית. ואז הם אומרים שהעתירה נדחתה פה אחד על ידי בית המשפט העליון. בית המשפט ציין בפסק הדין כי מתחם התערבותו בנושאים מעין אלה הוא מצומצם וצר ביותר, וממילא אין שום יסוד לטענה כי הוראות הפתיחה באש שונו עקב פסיקת בגץ. והטענה כאילו לאחר הדיון בבגץ התקיים כביכול דיון כלשהו בסוגיה בעסק פסק הדין מאחורי הקלעים, אף היא טענה חסרת שחר. זה גם כן היה איזה משהו שטענו. טענו. והם מוסיפים לסיום ששופטי העליון דנים בעתירות המוגשות לבית המשפט, באולם בית המשפט, ואינם יקטור. בסדר, הבנו, כן, כן, תראה, בוא נסביר שנייה משהו, גם דיברנו על זה בתחילת המלחמה. אוקיי, לבגץ יש טריק. טריק מאוד פשוט, הוא לא חייב להכריע בנושא מסוים. הנוכחות שלו בתוך הנושא מכריחה את כל מי שמסביבו. הוא מבקש תגובות. להתיישר עליו. כן, דבר ראשון, אם החלטתם שההתערבות שלכם מצומצמת, למה דנתם? מי נתן לכם את הסמכות לקיים דיון, שבהכנה לדיון המון קצינים צריכים, ומשרד הביטחון צריך, על מה הוראות פתיחת האש בצהל? ממתי בגץ מוסמך לקבוע הוראות פתיחת של אש בצהל, ומה הוא מבין עם זה? למה אסתר חיות אי פעם ישבה על הגבול והסתערו עליו? אז מה אתה רוצה להגיד יפה, בעצם? יפה, עכשיו, מה קרה כאן? מה שקרה כאן זה שהם אמרו, טוב, בוא נעשה דיון, כי לנו מותר הכל, כמובן. ואז הם ביקשו תגובה מצהל. ואז הם ביקשו, בוא נראה מה צהל יגיד, בוא נדון. ואז צהל מיוזמתו, ומשרד הביטחון מיוזמתם, אוקיי, באו עם הוראות הפתיחה באש שלהם, שאני ביקשתי מחגי להכין, אני לא יודע אם הוא הכין את זה וזה שמה. יש לנו את הוראות הפתיחה באש, חגי? כן, אנחנו מדברים על הגדר של עזה. הדבר, הנה, שים לב למה שכתוב שם. בהתאם לכללים המשפטיים שתוארו לעיל ולמידה, זה מה אנחנו קוראים פה? זה הוראות הפתיחה באש, זה מתוך פסק הדין, מה הצבא אמר להם. אוקיי, אתה רוצה לקרוא? כן, הוראות הפתיחה באש, הנידונות בעתירות שלפנינו, מאפשרות שימוש באש חיה רק לשם עם התמודדות עם הפרת סדר אלימות, אשר מהן ובמסגרתה נשקפת סכנה ממשית, מיידית וקרובה לכוחות צהל או לאזרחים ישראלים. אז אבל אני לא צריך להמשיך לקרוא. תחשוב שיושב לוחם, והוא אומר, שנייה, רגע, האם יש כאן איזו עבירה שהיא קרובה ומיידית לביטחון של תושבי ישראל, בלה בלה בלה, הם, כן, הם גרמו לצהל לעצר את הוראות הפתיחה באש שלו, והדבר הזה, אם לא הוביל השבעה באוקטובר, הוביל להוצאתו להורג. אני מצטער שאני אומר את זה, אבל זה מה שהיה שם, וגם אמרנו את זה בזמן אמת, של בראל חדריה שמואלי, זיכרונו לברכה, שבגלל שלא היה שום פרימטר שאסור להיכנס אליו, הצליח מחבל של החמאס להגיע עד אליו ולראות לו בראש. אוקיי? אני לא אומר שבגץ אדם על ידיו חלילה, אני לא אומר את זה, אבל בהחלט יש לו אחריות. והפגישה שמדברים עליה, אחרי הדיון הזה, האנשים האלה הגיעו לפגישה עם ראשי הצבא כדי לדון בהוראות הפתיחה באש של צה"ל. זה לא מקומן. עכשיו אני רוצה להגיד לך משהו על המכתב הזה, ואחרי זה תגידו מה שאתם רוצים. עד עכשיו כמעט כל אדם בישראל שראה את השבעה באוקטובר, בטח מרשויות מוסמכות, אמר, איפה האחריות, כאילו, איפה אני טעיתי? בית המשפט העליון הוא היחיד שלא רק אומר שהוא לא טעה, הוא אומר שכל מי שהוא אומר שהוא טעה, טעה. האנשים האלה לא מחוברים. לא מחוברים, אין להם את היכולת להקות על החזה שלהם ולהגיד, רגע, איפה טעינו ומה עשינו, ולחלוטין זורים מלח בעיני הציבור בהודעה הזאת. אוקיי, כפיים מגיע לו לפליישמן, נתן פה נאום. רק מילה, כן. רק מילה. הדיון הזה התחיל, באמת, דוד פטר אמר את זה בתוכנית של אראל סגל, תבינו דבר רק אחד, ככל שמהירות התגובה במערכת המשפט מהירה יותר, ככה נגעו בנקודה רגישה יותר. תמיד תזכרו את זה. מערכת המשפט לא ענתה על דברים שנאמרו בשיח הציבורי כל היום, כל היום. אם היא מגיבה על משהו שנאמר בערוץ 14, באחת בלילה, אני זוכר את השעה 12:55 בערך, תבינו למה היא רצה להגיב על הדבר הזה, והמבין יבין. אוקיי. טוב, גבירותיי ורבותיי, אני רוצה להזכיר פה, אנחנו לא הספקנו לדון ביום חמישי, באירוע דרמטי שקרה פה, שלא קיבל את הנפח המגיע לו בתקשורת הישראלית.
אפלה ואפלה, תראה לי בבקשה את הכותרת. דוד שמרון, עורך הדין דוד שמרון, זכה בתביעת הדיבה בגין הטענה להסכם סודי בין בני הזוג נתניהו. אוי אוי אוי, אוסטיגר תמייסה. תן לי את זה, תן לי את זה, אני רוצה את המשנה לקרוא. זה כאילו הראית לי כדורגל, כאילו החזרת אותי לשגרה פתאום שלה. לא, אנחנו לא נוותר על זה, זה עבר פה מתחת לרדאר בגלל האירועים. דוד הארצי, שאמר בסרטון שפורסם ב-2021, כי שמרון ערך הסכם בין נתניהו לרעייתו שמקנה לה סמכות לאשר מינויי בכירים במערכת הביטחון, יפצה אותו ב-425,000 שקלים. השופט קבע כי טענותיו של הארצי אינה נכונות, וכי הוא גרם לבזבוז זמן ומשאבי ציבור. אוי אוי אוי! אוסטיגר תמייסה, באמת. אתם זוכרים, תגידו לי, לא רק אני שסבלתי יום-יום, שעתיים בבוקר עם בן כספית, שסבלתי את הדברים האלה, כל אזרחי ישראל סבלו את האירוע המטורלל הזה, כן? על ההסכם הסודי בין ביבי ושרה, שמקנה לסמכויות להחליט במינויים במשרד הביטחון, כן? כמה הם בלבלו לנו את המוח, כמה הם חפרו לנו בשכל על השטויות האלה. וכשהוא אמר את זה אז, ב-21, חודש לפני בחירות, חודש לפני בחירות, פתחו עם זה מהדורות, כותרות ראשיות, מי שישמע, ועכשיו כלום, צריך לשלם. והשופט אומר שזה נעשה משיקולים פוליטיים. ומה שעוד התברר, שגורמים עלומי שם חתמו לו שיפוי לאותו דוד ארצי, שהוא יגיד את הדברים, והם ישלמו, אם יתבעו אותו, הם ישלמו כל סכום עד $100,000, ואם זה יעלה יותר וזה עולה יותר, אז הם ישיגו לו גם את הכסף הזה. הכל נוכלות פוליטית, נוכלות פוליטית, כדי להפיל את נתניהו חודש לפני בחירות. הבנתם? עירית לימור, בבקשה. בגלל שאני לא יודעת אם יצא לכם לראות שהשר בצלאל סמוטריץ' גילה שהממשלה ככל הנראה מינתה את אנשי המכון למחקרי ביטחון לאומי, ה-INSS, כדי לסרטט את התוכנית של היום שאחרי. זה מכון ששם באמת הוציא לנו את כל ה... את כל אנשי הקונספציה ואת כל הידלינים שהם תמיד תמכו בחמאס מורתע, חיזבאללה מורתע, פתרון שתי המדינות. וגם משהו. למה הצבא מתכנן את היום שאחרי? לא הבנתי. נכון. אנחנו בדמוקרטיה, לא? לדעתי זה התפקיד של המדינה. לא, זה לא, זה גם זה לשאחר. עדיף שהוא יתכנן, פעם אחת שהוא יתכנן את היום שלפני. רגע, זה מכון אזרחי. רית, איך זה קשור אבל לזדים? אני אגיד לך. שחבל ששרה לא בחרה את ראשי... רגע, תגיד, אילון, שאלה, תענה בכנות. נו. שאתה מקבל את הפוש ואת הידיעה. כן. אתה שולח הודעה לבן, בוא נחזור שדר יחד? חכה, זה יקרה, אל תדאג, הכל נרשם, אני זוכר, אני לא צריך לרשום, אני זוכר, הכל זה. כשאנחנו נחזור, הכל ישולם במזומן. כן. אבל בא לי להיות אלדד כזה ולהגיד, חבר'ה, אנשים יחזרו משדה הקרב. זה לא יעניין אותם, שרה נתניהו, בנימין, הם לא יעסקו בזה. א', זה לא יעניין אותם, ובאיזשהו מקום אני קצת מצר על זה, כי יש לי פרק בספר על הדבר הזה. אתם תתפלו לדעת מי היה מעורב בדבר הזה. כל הדבר הזה נועד כתעד... וואלה. שמות. שמות, שמות. עדר, לא... שמות, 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 שמות. אני אומר, אתם תופתעו לדעת מי היה מעורב בזה. כל היצירה של הדבר הזה, אני לא יודע מתי הוא סיפר את זה, אני בטוח שהוא האמין במה שהוא סיפר, אבל כל היצירה של הדבר הזה, והעריכה של זה לסרטון, וההפצה של זה בדרך של זה, אני לא יודע אם אתם זוכרים, זה הופץ כמעט לכל אזרחי ישראל, בעת ובעונה אחת, איך זה הופץ, הדרך שבה זה הופץ, הטכנולוגיה... הכל היה מתוכנן. וכמובן שהוא רצה בצדק מבחינתו, כי הוא הבין שהולכים לעשות מזה סיפור שכל המדינה תדע עליו. זה הסיפור שלו, הוא האמין בזה. אוקיי. הוא רצה שיפוי, והוא צדק שהוא רצה שיפוי. וגם ההגנה המשפטית שניתנה לו כי הוא רצה אותה. מישהו חשב שהדבר הזה יפיל את נתניהו. איך אני מתגעגע להם? מישהו שלא מכיר את הציבור הישראלי.
כי הוא לא מבין שהציבור הישראלי כבר עבר כמה מערכות בחירות, וכל הסיפורים האלה מגולמים במניה של נתניהו, אבל זה טרגדיה, okay. טרגדיה שאנשים שמתיימרים להיות עיתונאים שיתפו עם הדבר הזה. אני רק אגיד שאני ממש מתגעגע לימים שהדבר הזה היה רלוונטי. תן לי איזה יהודי. אני איתו על עילות חוקתיות בבג"ץ. אל תדאג, הכל יחזור, יהיה בסדר. עוד יבואו ימים טובים, ואנחנו נריב, הכל יהיה בסדר. תתקדם איתי בבקשה, חגי, תודה. יו"ר האופוזיציה יאיר לפיד אמר השבוע שצריך להחליף את ראש הממשלה מיידית, ושאי אפשר להמשיך לנהל מערכה עם ראש ממשלה שאין לציבור אמון בו. מה אתה אומר לשרים וחברי כנסת בליכוד שאומרים בשיחות סגורות שאחרי המלחמה תצטרך ללכת הביתה? 58% מהציבור חושבים שישראל צריכה ללכת לבחירות בתום המלחמה. אתה מתכוון לבקש אמון מחודש מהציבור דרך הקלפי. יש מי שקוראים להקים ממשלה אחרת עכשיו בכנסת הנוכחית, פשוט גורם אחר מהליכוד. אני נדהם. זה מה שיש לכם לעשות. טוב, הביביפוביה בעיצומה, בזמן מלחמה, תוך כדי אש. תראו היום עיתון כלכליסט, כן? עיתון כלכליסט עשה היום מוסף מיוחד עם 16 מאמרים, למה נתניהו חייב ללכת עכשיו. 16 מאמרים, אתם קולטים את האירוע, את הפסיכוזה? 16 מאמרים, למה נתניהו צריך ללכת עכשיו. אגב, לא קרה עם זה כלום, זה כמו עץ נופל ביער, כבר אף אחד לא מתייחס לזה, זה לא מעניין אף אחד, זה פשוט כאילו איזה סוג של בדיחה שהתקשורת הישראלית צוחקת על עצמה בתוך כל האירוע הזה. מישהו רוצה להגיב? אני חושב שצריך לשאול את אלדד, בגלל שאלדד היה בדיוק בשלב הזה במשך הרבה מאוד שנים, שבו ספר לנו אלדד, אילו דברים הובילו אותך לחשוב שנתניהו הוא מקור כל הרע בישראל, שצריך להיות מגויס ב-100% להעיף אותו. את חוזרת לספר, אבל אני רוצה להגיד משהו אחר. אבל אתה פה. אני חושב שהטענה המרכזית על איך שמתנהלות מסיבות העיתונאים האלה, זה לאורכי חברות החדשות, ששולחים את הכתבים, או הפוליטים, או כתבי הרכילות. הרי המלחמה הזאת, יש עליה רפל קרב כמעט מוחלט. העיתונות כמעט לא יודעת כלום, היא לא מדברת עם החמאס, אין לה ידיעות משל עצמה לייצר, ומה שהיא מייצרת, אנחנו מגלים את זה כפייק ניוז. כולם מחכים, כולל מערכות העיתונות, להודעה של דובר צהל בערב, עם מקור האינפורמציה הראשי. יש לכם סוף סוף ראש ממשלה שעונה לשאלות. רציתם שאלות, הוא עונה לשאלות. הוא מופיע בעצם כל הקבינט המלחמה, ראש הממשלה, השר גן, שר הביטחון. במקום לשאול שאלות עיתונאיות קשות, מורכבות, לא פשוטות, תסתכלו ברעיון שנורה או דונול מה-CBS עשתה עם נתניהו. היא לא עזבה אותו לרגע עם השאלות הכי קשות. למה אתה מסכים עוד פעם לשחרר מחבלים בשביל עסקת מחבלים? האם אתה יודע בכלל איפה החטופים נמצאים? שאלות הכי רציניות שכל אזרח ישראלי שואל. אבל הם החליטו לא לעשות עיתונות, הם החליטו לעשות רכילות, ולכן... פרטיה פוליטית. כן, ולכן כל אחד שואל את אותה שאלה. האם תתפטר? האם תתפטר? האם תתפטר? האם תתפטר? האם תתפטר? האם תתפטר? הבנתם שהוא לא הולך להתפטר? הבנתם? אולי תשאלו מה שמטריד את אזרחי ישראל, מה שמטריד את נורה אודונול, זה מה שמטריד את אזרחי ישראל. תהיו עיתונאים, זה הכל. את הפער המדהים אפשר לראות, כי זה בדרך כלל צמוד, בין המסיבות עיתונאים של נתניהו, גנץ, גלנט, למסיבות עיתונאים של דובר צהל. זאת אומרת, אתה רואה, כששואלים את דובר צהל, לרוב אני אומר, שאלות הן די רציניות, הן די עוסקות באירוע, הן די בתחום החלטותיו בנוגע למלחמה. בסדר, עכשיו זה רק בתחום הצבאי. בסדר, אבל אני אומר, אתה יכול לחוש את חוסר, כאילו פוליטיקה היא הדבר המלוכלך הזה. זאת אומרת, אין שם החלטות מהותיות, אין שם צעדים מהותיים שאפשר לשאול עליהם, בעוד צה"ל שואלים באמת, במקום רציני, אתה יודע, כשאני חוזר ל-6 לאוקטובר, ל-5 לאוקטובר, אני חושש שככה גם ראו את הדברים. זאת אומרת, צה"ל הוא הגוף הרציני שעליו צריך לסמוך. גם עכשיו ככה. כן, גם עכשיו. למרות מה שקרה, אני רק אשלים, והפוליטיקה היא המקום המסוכן שאסור שהיא תפעל בניגוד למה ש... וזה למרות מה שקרה, שמי שפישל פה בגדול זה צה"ל. לא שאני טוען שצריך עכשיו לשאול את צה"ל על הפשלות במסיבות עיתונאים, כן? כן. רק הייתי מצפה לאותה רצינות גם במסיבת עיתונאים הזאת וגם במסיבות. אוקיי, טוב. יבוא יום, אני לא אומר מתי, ונתניהו ילך, כן? יבוא יום. ואז יהיה השבר, אז תהיה ההתפכחות המטורפת בזה. כאילו, השמאל איבד את העניין הזה של השלום, הכל התרסק, אבל נשאר הרק לא ביבי. הערך המרכזי הזה עדיין נשאר, בטח בתקשורת. כשגם הוא ילך יום אחד,
אז אתה תראה אנשים פה באמת באיזה שבר נוראי, כי לא יהיה ריק, כלומר, לא יהיה על מה לדבר, על מה לעשות. לא יהיה את מי להאשים. ומי להילחם. ימצאו, זה בסדר. טוב, תראה לי עוד קצת מהביביפוביה. אבל אז את ידעת חדשה, לא? אם אנחנו כבר זה ציוץ של אילן לוקאץ' מחדשות 12, הדרך להוצאת החטופים מעזה עוברת בהוצאת נתניהו מלשכת ראש הממשלה. כל עוד הוא שם, הם שם. נתניהו עושה רק מה שטוב לנתניהו, והחזרת החטופים לא. אחד, החזרתה מסמנת את סוף המלחמה וסוף הקריירה שלו. שתיים, הם לא יספקו לו תמונות יח"צ ותודה נרגשת לגברת. שלוש, הבייס מתנגד לעסקה. כדי שיחזרו, הוא חייב ללכת. שוב, אני אגיד. כן, בבקשה. מישהו בחדשות 12 צריך להגיד משהו, זה לא אנחנו צריכים להגיד משהו. אמרו לו, כל הכבוד. בדיוק. אם יש לך כתב שמתבטא בצורה הזאת, שהיא, לא משנה שהיא מעדדת עלילה אנטישמית, שראש הממשלה היהודי עושה שימוש בחטופים כדי לשמור על התפקיד הפוליטי שלו, זה עלילה אנטישמית קלאסית, אני חושב שזה מבייש את המקום שהוא עובד בו, מבייש את המנהלים שלו, מבייש את השותפים שלו למקום הזה. זאת אמירה אפלה של אדם מבולבל ומסכן, פתטי, פתטי, אדם פתטי וגם שקרן נאלח, שלא מבין את ההבדל בין טוב לרע, שמעיז להשתמש בחטופים שלנו. חוץ מבושה גדולה, אין מה להגיד על זה. טוב, אז תראו לי ציוץ של עובדה. עובדה, איך נראה המקום שבו ראש הממשלה ורעייתו משתכנים בזמן המלחמה, בווילה הפרטית של איש העסקים האמריקני, סיימון פליק, שמקורב לנתניהו כבר שנים, 4 דקות, 2 בני זוג, בית אחד, בן שני. טוב, לא יודע, הלכו, צילמו שם את איפשהו... זה כפי שעכשיו כל הזמן דיבור, וכל הזמן איפה הוא ישן, איפה זה, ויש שם... אבל שבן שני לא הלך לעשות כתבה על איך נראה הבונקר של צ'רצ'יל, ואיך נראו האמבטיות שהוא עשה באמצע המלחמה, והסיגרים שהגישו לו, והאלכוהול שהגישו לו, בחיית. טוב, בחיית, בואו נגמור עם הבחיית הזה, זה יושב פאנץ' טוב. גבירותיי ורבותיי, תרשו לי עכשיו ברשותכם להגיד שלום לשלומי בחר, אחיו של יהודה, זכרו לברכה. תודה שבאת לפטריוטים. אני רוצה להראות לך סרטון שאותי מאוד ריגש, ולא רק אותי, כי הוא באמת חרך את הרשת אומרים, אבל זה היה באמת משהו יוצא דופן, קיבלתי אותו עשרות פעמים. בוואטסאפ, סרטון של אח שלך יהודה, שהוא שר את נשמת כל חי. נוכן נשמה. כן, שזה אחת התפילות המרגשות שיהודי אומר, והוא שר את זה. אני לא הכרתי את הניגון, אבל הוא עושה את זה בצורה מאוד מאוד מרגשת, ותספר לנו אחרי זה מה אנחנו רואים, בבקשה. אתה יצרת, אתה נפחת בי, ואתה משמע בקרבי, ואתה עתיד לקלע ממני לחזיר הבלעדי לבוא. שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך זמן שהנשמה בקרבי מודה אני לפניך וואו, וואו, זה פשוט כל כך קטע מדהים. מתי הוא שם? מתי זה? ממתי זה? זה היה כמה ימים לפני האירוע. לפני המסיבה. כן, כן. הוא שלח את זה בעצם לחבר שהיה איתו באומן בראש השנה, ומסו עבור איזה מסע רוחני כזה. והחבר היה ככה באיזה יום שבדאון, הוא אמר לו, תשלח לי אנרגיות טובות, תחזק אותי.
מה בטוח שהוא יודע, שלח לו איזה חיוך, איזה מילה טובה, איזה עידוד. ופתאום הוא הופתע, כי יהודה שולח לו את הסרטון הזה. סרטון שהוא פשוט מדבר רק מהלב. ואנחנו גילינו את הסרטון הזה רק בשבעה. פתאום החבר מגיע ואומר, תשמעו, יש לי משהו להראות לכם, בדרך אגב, לא משהו מיוחד, כאילו. פתאום אני רואה את הסרטון הזה, אני התפרקתי במקום. כמה זה מאפיין אותו הסרטון הזה, וכמה אתה יכול להגיד לנו עליו ש... זה מה שמאוד מדהים ביהודה, שהיה בו המון, ובחצי דקה של סרטון אתה כבר יכול לראות הרבה. ממש. זה לא משהו חד פעמי. נשמה גבוהה. ממש. אנחנו פתאום מגלים עוד ועוד ועוד סרטונים. אם ראית, יש סרטון מאוד מיוחד, אבל יש לו עוד כמה סרטונים שהוא מדבר על תודה. שהוא הולך ברחוב. הוא הולך ברחוב. מדבר על אימא שלכם. כן, נכון. הוא אומר שהוא דיבר, הוא התקשר אליה ודיבר איתה. נכון. תשמע, הוא כל כך נוגע, יהודה, באמת, מה אתם יודעים שקרה במסיבה? למעשה הוא הגיע למסיבה רק ב-4 לפנות בוקר. שיר. הגיע מאוחר. איך שאומרים שהרגליים של הבן אדם לוקחות אותו לאיפה שהוא צריך להגיע. כאילו הגיע במיוחד בשביל זה. ולמעשה שמענו כמה סיפורים לפני שזה קרה. הוא עזר לבחורה שהייתה צריכה עזרה שמה. היה חסר לה הנעליים שלה, הניחה אותם באיזשהו מקום והיא לא מצאה אותם. והיא הייתה בלחץ, והיא לא ידעה מה לעשות עם כל האזעקות ועם כל זה. הוא בא אליה, חיבק אותה, הרגיע אותה, והלך וחיפש את הנעליים והביא לה אותם. ובזכות הסיפור הזה, אחר כך הגיע אלינו הסיפור שהיא ניצלה. כי הם ברחו בשדות, וזה שדות חקלאים עם כאלה שורות. ואם לא היה לה נעליים, היא הייתה נפצעת ונופלת וירו עליהם שם המחבלים. ובזכות זה הצליחה לברוח ולהינצל. זאת אומרת, הוא עזר לה בכלל במסיבה עוד לפני שכל האירוע התחיל. כן, כשהוא התחיל. ואתם יודעים מה קרה שם באירוע עצמו, מה קרה איתו, או שאין לכם מושג? כן, למעשה אז הוא נסע עם חבר שלו ביחד ברכב, איציק לוי קוראים לו. הרכב היה שייך לאיציק לוי, אחי היה נהג, ומאחורה ישבה בחורה, שהבחורה ניצלה, בניסים, ניסים גמורים. מה זאת אומרת? מה קרה שם? הם נסעו בשני הרכבים. הרכב הראשון גם ניצל, של החברים. הם לא ידעו מאיפה לברוח. בשדות? אז לפני שהם הגיעו לשדות, הם הגיעו לציר המוות, מה שנקרא. איפה שהיו כל המכוניות, בטורים. כן. אז הם פנו משם, הם לא נשארו שם. הרכב הראשון מצא דרך מילוט למזרחה, לשדות. ואז הם שלחו בוואטסאפ, שלחו מיקום לאח שלי, שיסע אחריהם, ודיברו איתו תוך כדי בשיחת טלפון. הסבירו לו לאיפה לנסוע. ואז הם, תוך כדי שהם נוסעים, אז הם נעצרו שם ליד איזה עץ. אח שלי ככה, הם מספרים שהם ראו את אח שלי ואת החבר ואת הבחורה, נעצרו ליד העץ, רגועים, בסביבות השעה 8. רגועים, שלווים, והם לא, הם לא כנראה לגמרי הבינו מה שקורה. אבל לפחות זה משמח לדעת שהם לא היו ככה בחרדה ולחץ לפני מה שקרה. ואז שהם נסעו למיקום, שהרכב הראשון הצליח לברוח לשדות, אז כנראה שהם נתקלו שם במחבלים, ובחורה מאחורה סיפרה איך שזה קרה. והיא ברחה? היא עברה סיפור בפני עצמו, שהיא, כשירו עליהם, אז אח שלי נהרג, והחבר ליד נהרג אחרי, והיא שכבה מאחורה, והחבר נתן לה סוודר, היא כיסתה את הפנים, והיא שיחקה אותה כאילו היא מתה, במשך איזה שעתיים. ואחרי שעתיים היא יצאה מהרכב, התחילה לברוח, והמחבלים תפסו אותה. תפסו אותה, שמו אותה בבגאז' של רכב אחר, וברחו. ובאמצע הדרך, אני לא יודע מה היה, יכול להיות שהם תקלו בכוח של מחבלים, אז הם ברחו מהרכב. של חיילים. כן, של חיילים. אז הם ברחו מהרכב והשאירו אותה בבגאז'. והיא פשוט ברחה מהפגאז' ובסופו של דבר היא ניצלה. היא ניצלה, הגיעה כבר באותו ערב לשערי צדק. וואו, מדהים. איך אתם? קשה, מתמודדים. השם נותן כוח. מאיפה אתם בארץ? ההורים שלי גרושים, אבא שלי בבית שמש ואמא שלי בביתר עילית. ואתה? אני כיום בבית שמש. אני ואחי יהודה גרנו בבית שמש. כן? גרתם ביחד? כן.
שלומי בחר, אח של יהודה, זכרו לברכה. תודה רבה שבאת לפטריוטים. אנחנו יוצאים להפסקה קצרה, אבל לפניה אנחנו נראה עוד פעם, אני לא יכול להיגמר. מעניין אותי, ינון, התגובות, הרי זה סרט שאם כבר רואים אותו שוב, אז זה סרטון שהוא שלח לחבר אחד, כן? לחבר אחד לחזק אותו. קיבלתם תגובות בטח מכל העולם על הסרטון הזה, נכון? קיבלנו תגובות מכל העולם, מכל העולם. הגיעו מכל הסגנונות. הגיעו אליי שני שופטות ממחוז ירושלים ושופטת ממחוז בית שמש, עם דמעות בעיניים. ופשוט אנשים אמרו לי, הם אמרו לי, ומלא אומרים לי, שהם התחילו להאמין בהשם יתברך רק מהסרטון הזה. קיבלו אמונה פשוטה בהשם, וחיבור, אנשים התחילו לשמור שבת ולהניח תפילין, כי יש לו הרבה סרטונים שהוא שולח ככה לחברים. הוא לא נראה דתי, אנשים בחוץ רואים אותו, אין לו מראה של בן אדם דתי. אבל החיבור שלו להשם יתברך היה משהו שחוצה גבולות. נכון. והוא היה מניח תפילין כל בוקר, והוא היה מחזק את חברים שלו, תניחו תפילין. אגב, פתחנו קבוצה להנחת תפילין כזאת, לעילוי נשמתו, ככה קבוצה גדולה. והדרך שלו העירה לכולם את החיים בצורה ש... אמר לי אחד שהוא היה אתאיסט. הוא התווכח עם חבר אחר על הדעת ועל הזה, וכל אחד עם המקום שלו. ואז הוא מספר לי, כשעלינו ל-30 לקבר, הוא מספר לי את זה מדמעות, שיהודה ניגש אליו עם האנרגיה, יהודה היה אריה, ניגש אליו, תפס לו את היד, ואמר לו איזה משפט, אני לא זוכר בדיוק את המשפט, אבל המשפט הזה חדר לו לעיניים, והאנרגיה הזאת, שהוא אמר לי שהאמונה של השם נמצאת בו בלב, רק מהמשפט הזה. וזה משהו שהייתי רוצה שכל עם ישראל ילמד, החיבור הפשוט הזה לקדוש ברוך הוא, שהוא לא שייך לאף אחד, הוא שייך לכל אחד ואחד. יישר כוח. זה כל כך יפה, אני ממש מקווה שזה יהפוך לשיר, אני בטוח. אני יודע איך הדברים הזה עובדים. מישהו ייקח את השירה שלו ויעשה ביצוע שלם עם הקול שלו. זה יהיה יפה מאוד. שלומי בחר, תודה רבה. תודה לך. עם יהודה אנחנו נצא להפסקה ונחזור אחריה. תודה רבה. אוקיי, אהלן, מעניינים, תודה שאתם איתנו, אנחנו פטריוטים עד 11. מישהו רוצה להגיב לפני זה על האורח שהיה לנו פה, שיש לו משהו להגיד? מרגש מאוד. טוב. קהל, יש פה מישהו עם מסר לאומה? אף אחד אין לו... זה עוד לא היה לנו. בוא, בבקשה, אדוני. פה, יש בצד הזה מישהו עם מסר לאומה? אוקיי. אהלן, מה העניינים? בסדר גמור. מה שמך? שמי משה. ומה שלומך? סבבה. מאיפה אתה? אני ברמלה. ברמלה, קרוב. כן. כן. יש לך מצלמה שם, אתה רואה עם האורות האדומים? תן מסר, בבקשה, כל האומה מסתכלת. דברים שאני רוצה להגיד הם לא קלים. אוקיי. פשוט אני חושב שאנחנו פה קצת נסחפנו. צריך להתחיל להחזיר את החיים למסלולם, להחזיר את האנשים ליישובי הדרום. אנחנו מבינים שמה שקרה בשביל אוקטובר לא יחזור, לא בצפון ולא בדרום, וצריך להתחיל להחזיר את המדינה לחזרה. ואת כל הכסף הזה שאנחנו נחסוך מכל בתי המלון וכל השיפוי הזה לאזרחים שהיום לא נמצאים בבתים שלהם, ללכת ולהשקיע את הכספים האלה באנשי העוטף, עוטף ישראל, לתת להם את מה שמגיע להם, להתחיל לשקם ולהתחיל את הכלכלה, להחזיר אותה, להתחיל לעבוד. יש לנו המון אנשים שנמצאים עדיין במילואים, וזה לא יהיה okay. בדיוק אותו דבר, אבל צריך להתחיל להניע את החיים, כי אנחנו פשוט משחקים לידי החמאס והחיזבאללה.
על איזה 10 רקטות ביום. לא, בצפון קצת יש... קשה לחזור עכשיו לצפון, כי יורים שם. יורים שם נונטט. אז איפה שיורים נונטט... זה כל הגזרה, כל הגזרה. זה לא כל הגזרה. קריית שמונה, אי אפשר לטווח אותה עם נונטט. לא, לא, אבל יורים פצמרים, זה לא כזה פשוט. אולי בדרום עכשיו צהל בפנים. אני מציע שתסגרו ביניכם לגבי הצפון. אני חושב טוב, משה, יישר כוח, תודה רבה על הדברים. תודה רבה. כל טוב. אגב, ינון, זה מעניין על המלונות. מי שנמצא שם היו הראשונים ששמחים לחזור כשהמצב, אתה יודע, שיטפלו בבעיות, אבל שמעתי שבמלון, לא בדקתי את זה עדיין, מקורותיי, במלון ורט בירושלים, התחילו לתת לתושבים המפונים מסדרות לבשל את האוכל לבקשתם במטבח, כי יש שם נשים שאומרות, תנו לנו, אנחנו כבר לא יכולות להיות פסיביות, להיות חלק. אם היית שואל אותי, אני הייתי אוכל אצל האנשים מסדרות שמבשלות, ולא באלה של הטבחים של המלון, אבל זה אני, לא רוצה פה להחליט בשביל כולם. טוב, תראה לי בבקשה את הציוץ של חברת הכנסת דבי ביטון. רמת המגלומניה במפלגה הזו חוצה גבולות, ההזויה משווה את לפיד לצ'רצ'יל, לא מבינה איך אנחנו מסכימים שאנשים כמו... טוב, אבל איפה הציטוט? איפה הציטוט? מה היא אמרה? טוב, זמרי, אתם ראיינתם היום את חברת הכנסת דבי ביטון, מה הסיפור? כן, ראיינו אותה. היא באמת השוותה אותו לצ'רצ'יל, לתייר לפיד? אצלנו בגלי ישראל ורדיו דרום נאמר הבוקר, היא אמרה שגם את צ'רצ'יל החליפו ב... לא, כאילו גם במלחמת העולם השנייה החליפו ראש ממשלה ושמו את צ'רצ'יל. אני שאלתי אותה, אם יאיר לפיד זה צ'רצ'יל? היא אמרה יותר. היא לא הסתפקה בצ'רצ'יל. אתה רוצה, אני אביא לך גם את הציטוט המלא? תגידי את הציטוט, כי חגי מביא לי איזה ציוט של דורית. לא יודע מי זאת הדורית הזאת. תן לי ציטוט, ציטוט אין לי. רגע, תמשיך, אתם מישהו אחר. מתקשר, צ'רצ'יל. צ'רצ'יל, בסדר. תכף אנחנו גם נראה סינג של צ'רצ'יל, כבר אני מכין אתכם. הצ'רצ'יל והיפוכו, בסדר? תכף יהיה לכם כאילו בזה. נו, מצאת או שעוד לא? מצאתי, מצאתי. מצאתי. כן. הנה זה. אני בינתיים. חברת הכנסת דבי ביטון, החלפת ראש ממשלה בזמן מלחמה זה לא משהו תלוש. במלחמת העולם השנייה בבריטניה החליפו ראש ממשלה, וצ'רצ'יל הוביל אותה לניצחון. זמרי, לפיד הוא צ'רצ'יל, ביטון. להערכתי הרבה יותר. הגיע הזמן שתיתנו לו את הכבוד הראוי לו. מעולה. מה שמעביר אותנו ישר... רגע, אני רק רוצה להגיד שזה שינמוך מבחינת חברות הכנסת של יש עתיד, בגלל שאורנה ברביבאי, היא אמרה שיש אחד אלוהינו ואחד יאיר לפיד, וצ'רצ'יל בכל זאת זה דרגה. האמת, את צודקת, הוא ירד פה לרמת בשר ודם, שזה טיפה פחות מהקדוש ברוך הוא, אבל בואי, אם אנחנו כבר מדברים על צ'רצ'יל, אז בואו נראה מה הוא אמר בזמנו. ראינו עיסוק מתמיד בפוליטיקה בזמן מלחמה. אין מקום לפוליטיקה בזמן מלחמה. מה היה לו היום ליאיר לפיד? הוא עשה איזה פוליטיקה בזמן מלחמה. מה זה היה? אני כבר לא זוכר. לא יודע, אני ראיתי אבל פרסום של יוסי ורטר במהלך הסופש. אה, זה. בלתי אומן. הוא אומר שלפיד, יוסי ורטר, כן, לא אני. טוען שלפיד מנסה לגייס מהליכוד חמישה ח"כים. זהו, כן, זה מה שראיתי. חמישה ח"כים כדי להחליף את הממשלה. עכשיו, זה נשמע, אתה יודע, עושה את פעילות פוליטית. זה בזמן מלחמה. לא, לא, זאת בזמן מלחמה. אתה יודע מה התנאי כדי שהדבר הזה יצליח? הוא חייב את המפלגות הערביות. זאת אומרת, כרגע, לפחות לפי יוסי ורטר, יאיר לפיד מנסה באמצעות אחמד טיבי ואיימן עודה וחברת הכנסת ח'טיב יאסין, וכל החבורה של הכוכבים והתכשיטים האלה, שבעצם לפחות באמירות שלהם נמצאים בצד של החמאס, ולא מוכנים לקרנות את החמאס ארגון טרור, הוא רוצה להשתמש בהם כדי להחליף ממשלה בישראל. הרבה יותר מצ'רצ'יל בעיניי. אתה יודע... כאמור. אתה יודע איפה הוא עושה פוליטיקה בזמן מלחמה? כל יום שהוא לא מצטרף לממשלה, הוא עושה פוליטיקה בזמן מלחמה. למה הוא לא מצטרף? אני לא בטוח שהייתי רוצה את זה, אבל מבחינתו למה הוא לא עושה את זה? רק מסיבות של פוליטיקה וסקרים ועניינים. כל יום שהוא לא בממשלה כמו גן, זה פוליטיקה. הוא לא עושה את זה כי יש לו אגו, והוא לא מצליח להתגבר על האגו שלו, והוא מבין שהוא עשה שגיאה כשהוא לא הצטרף בהתחלה לממשלה. הוא הרי הראשון שקרא לזה שצריך להקים
ממשלה מאוחדת, והוא עלה על כל מיני עצים כהרגלו, והוא לא יודע איך לרדת מזה, והוא חשב שהוא יצא עם הספין הזה, שצריך להחליף ראש ממשלה באמצע המלחמה, זה לא עובד על אף אחד. גם אלה שמתנגדים לביבי מבינים שהוא צריך להישאר עד סוף המלחמה. הוא, כמו שזמרי אומר, הוא יחכה לסקר הבא, ואז הוא יעשה עוד פעם סלטה ובורג לאחור, ויכול להיות שנראה אותו בסוף הממשלה. אוקיי. אי אפשר, יש את המכונת הרק לא ביבי, היא עובדת כבר הרבה מאוד שנים, המכונה קיימת, היא לא יכולה, זה עגלה נוסעת אין עצור. הם חייבים לנסוע, ויש אנשים שהם נורא מחויבים לזה, והם מחויבים למכונה הזאת ולמנגנון. יש אנשים שמעורבים בזה, יש מדינות שמעורבות בזה, כל מיני תורמים לכל מיני ארגונים, שאתה אפילו לא יכול לדעת מהם. אתה לא יכול לעצור את הרבי שיש מלחמה בשתי חזיתות, ולך תדע אולי גם שלישי. יפה. טוב, קצת בואו נחזור לכוחותינו. דבר ראשון, בצבאות השם הכניסו ספר תורה בנצרים. בואו נראה, בבקשה. מי שברך אבותינו אברהם, יצחק ויעקב, הוא יברך את חיילי צבא ההגנה לישראל ואנשי כוחות הביטחון העומדים על משמר ארצנו וערי אלוהינו. מגבול הלבנון ועד מדבר מצרים, ומן הים הגדול עד לבוא הערבה, בכל מקום שהם ביבשה, באוויר ובים. ייתן אדוני את אויבינו הקמים עלינו ניגפים לפניהם. הקדוש ברוך הוא ישמור ויציל את חיילנו מכל צרה וצוקה. אמן. מכל נגע ומחלה. אמן. נשלח ברכה והצלחה בכל מעשה ידיהם. יצר שוננו תחתיהם ויעטרם בכתר ישועה ועטרת ניצחון. ויקוים בהם הכתוב כי אדוני אלוהיכם ההולך עמכם להילחם לכם. עם אויביכם להושיע אתכם ונאמר אמן. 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 זה היה תפילה כן. במלואה ככה, ממש, כן. אתה יודע, מההתחלה עד... כבר, כבר אתה תיתן את זה עם המנגינה, כן. מי שברך. כל היום אני שר את זה, מזמזם לעצמי, כן. תשמע, אבל זה מדהים, כי בית כנסת בנצרים זה כזה סמל, והגיע הזמן לקחת את המנורה עכשיו, להחזיר אותה, אתה יודע, בפעם הבאה שיוצאים להתרעננות, שיביאו את המנורה של נצרים וישימו אותה, יחזירו אותה לבית הכנסת. אוקיי, דבר שני, חנן בן אריה לילי, בבקשה. להתנצל ולרצות, לחשוף להתנקות, לחשוף להתנקות, תגידי, איך כותבים שירים עם אלף ציפיות, מיליוני צפיות? אני אלוף העולם. טוב, הוא באמת אלוף העולם, והוא באמת הכוכב, שהוא ממש כמו שיש בצבא אחד שנכנס מתחת לאלונקה. כלומר, הוא נכנס מתחת לאלונקה. מה שכן, הוא נותן הרבה על הפי, החנן לילי, אני מפחד שהוא יתחיל לתת החנן בהיפוכו. לא, זה גם איזשהו א', אני מאחל לו בהצלחה אחרי המלחמה, כי אני כבר רואה שסימנו אותו. ברור. ואחרי המלחמה, אבל לא לדאוג. הוא גדול עליהם. אתה הרבה יותר גדול מהם, אתה לא צריך לספור אותם, אבל נשים את זה שנייה בצד. יש פה איזה שינוי. פעם זה אמר את המלחמות, מבלי להפחית ממנה כמובן, זאת הייתה יפה ירקוני, שהייתה שרה את בבל וואד, זה גם מספר איזה סיפור קטן, הוא די זמר המלחמה, אולי ביחד עם עומר אדם עכשיו. לא, יותר, ש... יותר. לא. עומר מאוד תורם מכספו. עומר כמעט כל ערב, אתה רואה אותו בחתונה, עם חיילים, עם זה... הוא זה... גם תורם הרבה כסף. תורם כסף מכיסות. חד משמעית, אביו פנחסוב, חברים. כן, אביו יש המון שמופיעים, תשמעו, זה, באמת חנן בן אריה, פשוט אני חושבת, גם וגם עומר אדם, פשוט מאוד מפורסמים. מופיעים אומנים, ברק סחר וזה, ויש לי... עובדים מאוד קשה. חברי הטוב, אריאל הורוביץ, מופיע לפעמים שתי הופעות ביום בכל חברי... ברק סחר. חבר'ה, כפיים לאומנים שמופיעים. ואגב, חנן בן אריה היה לוחם.
אריאל, הוא גם היה לוחם לדעתי, חנן בן ארי, אז בכלל. אריאל הורוביץ לא רק מופיע, אלא כתב שיר מדהים על המלחמה, ואני רוצה לתקן משהו קצרצר בעצם לשדרג. אמרתי על אנשי שדרות שמבשלים במטבח של מלון ורט. לא, אנשי שדרות מבשלים במטבח של מלון נווה אילן. במלון ורט יש פרויקט שמפוני שדרות באים לתושבים ירושלמים, ובבתים שלהם, מפונים שנמצאים במלון, מבשלים כדי לחזור קצת לעשייה הזאת. לסיום, הנחלאווים קיבלו קומטה היום בעזה, כן? הטקס של המסע הקומטה וכל הדבר הזה, עשו להם את זה מואץ בתוך המלחמה. בבקשה, תסתכלו. ברכות לנחלאווי, ותודה ליותם זמרי, תודה לאיתמר פליישמן, תודה לידידיה מאיר, תודה לאירית לינור, תודה לאלדד יניב, תודה לקהל שבא לאולפן, תודה לכם שם בבית, אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם מחר בשעה 9:00.